בוקר טוב, היום יום שלישי, ז' בתמוז, תשפ"ו, 6 ביולי 2022. ראיון עם עמיקם דורון בביתו בתמרת. עמיקם כתב ספר מקיף מאוד על מערך הצליחה בחיל הנדסה, בו הוא שירת. אך הרעיון היום התמקד בעמיקם עצמו, בדרכו, בחוויותיו האישיות ופועלו, וכמובן בלקחיו האישיים. אבל נתחיל מה השורשים. עמיקם, בבקשה. אוקיי, מספר מילים על המשפחה. אני נשוי ליפה, 3 ילדים, מיכל, רועי ומתן, 10 נכדים בלי עין הרע. אני רוצה להגיד כמה מילים על משפחתי. אני לא יצאתי לחפש שורשים בערבות רוסיה או פולין, גם שזה חלק מההיסטוריה המשפחתית, כי לא מצאתי עניין בנושא הזה. מבחינתי ההיסטוריה והמורשת המשפחתית מתמקדת מיום הגעת המשפחתי או הוריי או סביי לארץ, ובזה בעצם זאת הייתה המורשת שלי, אלה היו סיפורי הילדות שלי, ועל בסיס זה היה גם חינוכי. סבי האחד מצד אמי, מיכאל ניסימבום, היה בן למשפחה עמידה במולדובה, במקום שנקרא, לא זוכר אפילו את השם, אבל ליד קישינב. בעקבות פרעות קישינב ב-1903 הוא גמלה בליבו החלטה לעלות לארץ, והוא עלה לארץ גם עם 2 אחיו, והגיע אחרי סיור בארץ ליבניאל, אחת מהמושבות שהוקמה בגליל המזרחי באותו זמן, ומכיוון שהוא בא ממשפחה עמידה, הוא לא היה נזקק לסיוע של איקה ושל הברון, ורכש בעצמו קרקעות. חלק מהקרקע היום יושב עליה בית החולים פוריה, ורכש פרות דמשקיות וכלים חקלאיים, והקים שם משק. כיוון שהוא היה איש משכיל מאוד, ואולי קצת מעבר לממוצע שם, והוא היה מיד מהפעילים וניהל שם את נושא השמירה, שזה היה הדבר החשוב ביותר, ולאחר מכן גם הקים את אגודת העיקר, שעסקה בתספוקת ליישובים החקלאיים, ומספר שנים היה ביבניאל כחקלאי. אמי נולדה שם. סבתי הייתה חברה במועצת העם, מה שהיום נקרא כנסת ישראל, מועצת העם לפני קום המדינה, סבתי שרה. ואני רוצה לספר איזושהי אנקדוטה קטנה. בשנות ה-50 נחנכה קו הרכבת לכיוון באר שבע, וסבידור, מנהל הרכבת, הזמין לנסיעת הבכורה את בן גוריון. ודודי יצחק ניסימבום היה סמנכ"ל הרכבת. הם נסעו ברכבת לכיוון באר שבע, ובדרך שואל בן גוריון את דודי, מי אתה, מאיזה משפחה אתה? הוא מספר לו, אני משפחת ניסימבום מיבניאל. הוא אומר, אני חיזרתי אחרי האמא שלך, ומיכאל, כלומר סבי, לקח לי אותה. יכולת להיות הבן שלי. אנקדוטה. טוב, זה סבי האחד. דרך אגב, אחרי מספר שנים סבתי חלתה, והם היו חייבים לעזוב את יבניאל, והם עברו לנווה שאנן, אבל עוד נגיע לעניין. סבי השני, שלמה דאורמן, דורון, עלה לארץ בשנת 1932 מליטא, מווילנה. הוא היה רופא,
וחיפש בארץ, הוא היה רוויזיוניסט, ציוני, חיפש בארץ לאן להגיע. הוא הגיע ליסוד המעלה, ושם היה רופא של יסוד המעלה, גם של היהודים באזור וגם של הערבים באזור, והוא טיפל בהם, ובגרענת, מחלת העיניים שהייתה לרבים מהם, במלאריה, בעקבות ביצות החולה הידועות. ושוב, אנקדוטה קטנה, סבי, אני זוכר, סיפר לי, אחד הסיפורים שלו, שכשהיה נגמר לו הכינין, החומר שמטפלים במלאריה, היה צריך לנסוע עם סוס ועגלה יום שלם לצפת להביא כינין. ולפעמים זה נגמר ולא היה, ובאו אליו גם היהודים וגם הערבים, וביקשו דוקטור, תזריק לנו כינין, ולא היה לו. לא הייתה לו ברירה, לקח במזרק ושם חומר אדום דומה לכינין עם מים והזריק להם. הוא אומר, זה עזר בדיוק כמו, זה הפלצבו, זה עזר בדיוק כמו הכינין. מי שהיה צריך למות מת, ומי שהמשיך לחיות חי. אבי, תיאודור דורון, הגיע לארץ עם סבי בן 13, וסבי שהחינוך היה חשוב לו מאוד, שלח את אבי, למרות שלא ידע כמעט מילה עברית, לחיפה ללמוד בבוסמת. הוא למד בבוסמת, ושם דרך אגב היה בתנועת נוער בערבים, והכיר שם גם את אמי שגרה באותו זמן בנווה שאנן. אבי לאחר סיום בית ספר התיכון, סיום בוסמת, היה בהכשרה פה ליד היישוב שלנו, ליד תמרת, בגבעת שמעון, לקראת עלייה לחניתה. וב-1938 הם עלו לחניתה, אבי, הוא זה שהוביל את העדר של הכבשים והעיזים דרך הכפרים הערבים עד חניתה, והיה בעצם חבר חניתה עם הקמתה, יישוב החומה ומגדל השני. בשלב מסוים אבי נשלח לג'וארה לעשות קורס סמלים, ואז כשפרצה מלחמת העולם השנייה, הוא החליט, או יותר נכון, אני מניח שזה היה בהמלצת סבי, שהגיע עת לנסוע ולעזור במלחמת העולם השנייה. ואז הוא הגיע בתחילה למצרים ולאחר מכן ללבנון ושירת שם עד גמר המלחמה, ובאותה תקופה גם ניסה לאמי, אחד החופשות שלו, ונולדה אחותי שרי באותה תקופה של מלחמת העולם. כנראה בת כיתה שלך. בת כיתה שלך, כן. וכשאבי חזר לארץ, הוא חיפש, לא חזר כבר לקיבוץ, הוא חיפש מה לעשות, אז בין היתר הוא עבד על טרקטור ועל בגר, ועבד בייבוש החולה ובמקומות אחרים. אמי פנינה ניסימבורג, לאחר מכן דורון, למדה ביבניאל, וכשגמרה את בית ספר התיכון היא נשלחה לירושלים, לפנימייה של המזרחי, ללמוד בבית ספר למורות, ואחת המחנכות שלה, החשובה ביותר, הייתה שם נחמה ליבוביץ'. היום כשמדי פעם אני נפגש עם תלמידים של אמי, הם מזכירים לי את המורה הדגולה, את אמי, ותמיד מאוד לטובה, עד היום. אני מניח שקיבלתי קצת מהמורשת של המשפחה, וזה מה שהוביל אותי הלאה במסגרת חיי. יותר מאוחר הוריי עברו לקריית עמל, שם היה לנו מעין משק בית במגרש של 2.5 דונם, שגידלנו בו עצי פרי וברווזים ושפנים ותרנגולות ועיזים ודבורים ומה לא, ואני התאהבתי שם בנושא החקלאות. כשהגעתי לבית ספר תיכון, הוחלט, אולי בהמלצת או ברצונה הרב של אמי, על מנת אולי להמשיך את המורשת המשפחתית של יבניאל, שאני אלך לבית ספר חקלאי. ואז נשלחתי לכפר גלים, בית ספר חקלאי בכפר גלים,
ושם למדתי את תקופת בית ספר התיכון שלי. בכך נגמר בעצם פרק אחד בחיי, ואז הגיע פרק הצבא. כיוון שלא הייתה לי מוטיבציה רבה, נשלחתי לאן ששלחו אותי, והגעתי לחיל ההנדסה. עברתי טירונות, ולאחר מכן קורס מ"כים בשבטה, ותוך כדי קורס המ"כים פרצה מלחמת ששת הימים. ואנחנו כקורס מ"כים, כחיילי חי"ר בקורס מ"כים, השתתפנו בכיבוש מתחם אום כתף, שהוא היה המתחם הרציני ביותר של המצרים בסיני, ורצנו בתעלות וטיהרנו את התעלות, ובעצם זה היה שלב ראשון של המלחמה. חיילי חי"ר, לא הנדסה. חיילי חי"ר לחלוטין. בשלב הבא באותה מלחמה טיהרנו עמדות תותחים בג'בל ליבני, ולאחר מכן הגענו לאל עריש, ושם המשימה שלנו הייתה לעשות טיהור במחנות הצבא בשוליים של אל עריש, ובלילה היינו צריכים לשכב מערבים בעיקר מול המצרים שברחו לדיונות, ובלילה ניסו לחזור כי לא היה להם מים וניסו לחזור לאל עריש, ואנחנו פשוט מנענו מהם לחזור לאל עריש. ושוב איזו אנקדוטה קטנה, היה צריך לפרוס את המערבים, והיה צריך לפרוס אותם עם רכב, ומצאנו שם רכב שלל טטרה מצרית, והסמל מחלקה שואל מי יודע לנהוג. אני כרגיל קופץ מיד ואומר אני יודע לנהוג. מימיי לא נהגתי על משאית, וכל מה הספקתי לעבור לפני הגיוס 4 שיעורי נהיגה. וחוץ מזה שגנבתי לאבא שלי מדי פעם מכונית, ורכשתי ניסיון, אבל לנהוג על משאית... לא היה לכם... היה טרקטורים מדי פעם, כן, אבל זה היה שולי. אני עליתי על המשאית שם יש צבי של גז, דאבל קלאץ', מי יודע מה זה. קיצור, החיילים האחרים של החבר'ה שלי, של המחלקה, עלו על המשאית, ואני יושב, לידי יושב הסמל, ואני מתחיל לנסוע, האוטו קופץ, הסמל עם הרגל דוחף את ההילוכים, ומי יודע מה זה צבי של גז, כפי שאמרתי, והאוטו קופץ, והחבר'ה מאחור מקללים אותי, וככה בעצם הגענו ופרסנו את המערבים. הקפיצות האלה והניסיון תמיד לקחת משהו שהוא, זה מאוד הוביל אותי בחיי בצבא בכמה תחומים שבטח עוד אגיע אליהם. עם גמר המלחמה וגמר קורס המ"כים, נשלחנו לקורס מש"קי הנדסה באדוריים, ליד חברון. ובגמר קורס מש"קי הנדסה, דרך אגב הייתי שם חניך טוב מאוד, סיימתי בציון טוב, נשלחנו, מי שהיה מתאים, נשלח להכנה לקורס קצינים. הגעתי להכנה ואני לא, מיד הבנתי שחניך אני כבר לא רוצה יותר להיות, וקצין אני לא רוצה להיות, וסירבתי לצאת לקורס קצינים. הביאו אותי בפני מפקד הבסיס, ושם אמרתי לו שאני לא יוצא לקורס קצינים, וכעונש שלחו אותי למרכז הב"ח. זה המקום כנראה הכי פחות חשוב בחיל הנדסה. ובעודי נושא את הקיטבק אל המשאית, אני פוגש חייל נוסף מהצוות שלי, מהמחלקה שלי. ואני שואל אותו, לאן הציבו אותך? והוא אומר לי, אותי הציבו לאיזה גדוד בקישון, גדוד גישור, צליחה, אני לא יודע מה זה. אמרתי, וואלה, אתה בקישון, אתה גר במרכז, אני גר בצפון, בוא נתחלף. אתה תלך למרכז הב"ח, אני אלך לקישון, לגדוד. נסענו למפקדת החיל, ובלי בעיות החליפו בינינו. וככה הגעתי בסופו של דבר לגדוד הגישור 605, שאך זה הוקם במעגן הקישון, ומכאן היסטוריה שלי קיבלה תפנית רצינית. אני רוצה בכמה מילים לדבר עכשיו, לפני שאני ממשיך, על נושא הצליחה. ששת הימים הביאו אותנו בשתי החזיתות, בירדן לאורך הירדן, ובתעלה לאורך התעלה, שני מכשולי מים. ובכדי לעבור מכשולי מים צריך ציוד מתאים. וכל מה שהיה באותו זמן היה בעצם רק גשר ביילי וזה הכל.
בוודאי לעבור את תעלת סואץ בעזרת גשר ביילי לא ניתן. והיה צריך לחפש ציוד צליחה. הבעיה הייתה שהיה אמברגו על הבאת ציוד צליחה ובכלל ציוד התקפי למדינת ישראל. ולא ניתן היה לרכוש ציוד צליחה במקורות בדרכים מקובלות. לכן יצאה איזושהי משלחת בראשות קצין הנדסה ראשית, ויחד איתה יצא רב סרן אבי זוהר, לימים מפקד הגדוד הגישור הראשון, לחפש ציוד צליחה באירופה. הם הגיעו לאנגליה, למפעל בשם יוניפלוט, וראו שם ציוד מצופים, מעין קוביות לגו גדולות, באורך, כל אחת באורך 5.5 מטר, ברוחב 2.5 מטר, גובה 1.20 מטר, שמתחברות אחת לשנייה כמו לגו, ואפשר ליצור מהם דוברות או גשרים, והם משמשים באנגליה לפרי בנמלים ולמזחים. דיין אישר לקנות 2 גשרים כאלה, ציוד ל2 גשרים ול5 או 6 דוברות, והם נשלחו לארץ. במקביל לזה, או בהמשך, הם הגיעו גם בהולנד ומצאו שם באיזשהו ג'אנק סירות חמרן, סירות אלומיניום מימי מלחמת העולם השנייה, ורכשו גם אותם. וחיפשו עוד ציוד ובעצם לא מצאו, אבל הם היו באותו סיור גם במפעל נוסף בשם אבקה בגרמניה, שבו מייצרים כלים אמפיביים בשם ג'ילואה. אבל כשהכהנא ראה את הכלי הזה ואת התחכום של הכלי, הוא אמר, זה לא מתאים לנו. חיל הנדסה צריך משהו פשוט, ברזלים, צביתן והלמניה, משהו מהסוג הזה. כלי כזה כמו ג'ילואה מתוחכם, לא מתאים לנו. ברור שגם לא היו רוכשים אותו, כי כנראה גם לא היו מוכרים להם בגלל האמברגו, וגם בגלל העלות הגבוהה של הכלים, אבל זה היה ניצוץ ראשוני שעוד יסומן בהמשך והגיע אליו. הציוד הגיע לארץ, ובמעגן הקישון מול המבדוק הוחל באימונים. התחילו לחבר את המצופים אחד לשני בצורה שנלמדה בשיטה האנגלית, ונבנה מהם גשר, ואני הייתי במה שנקרא צוות דוברות, והתחלתי לחבר את המצופים האלה לדוברה, בנויה מ8 מצופים כאלה ו4 רמפות, עם 2 מנועים שגם כן נקנו, והתחלנו לשוט בנמל, במעגן מול המבדוק. ועשינו תרגילים ואימונים, בניות גשר ביום, בניות גשר בלילה, עם מנופים, להוריד למים את המצופים, לבנות אותם, לחבר אותם אחד לשני. וחצי שנה אחרי תחילת האימונים, עשינו כבר הצגה. בהצגה הגיע ספק צה"ל, והצגנו להם את מה שאנחנו כבר התאמנו ויודעים לעשות, את הגשרים ואת הדוברות. ובספק צה"ל, וזה מעניין, מי שהיה שם בין היתר, היו בגין, היה דיין, היה עזר ויצמן והיה אריק שרון. אותם חבר'ה שעשו בסופו של דבר גם את השלום עם המצרים. באותה הזדמנות, כפי שאמרתי, הצגנו את הגשרים ואת הדוברות, אבל זה התחיל בצורה מסודרת. בהתחלה בסרבות החמרן העברנו מחלקות חי"ר שכבשו את ראש הגשר. לאחר מכן אני השעתי דוברה והנחתי טנק ונבנה גשר. המשכנו להתאמן, וגם נרכש ציוד נוסף. מצרפת הובאו סירות גומי, סירות הזודיאק, עם מנועי אייבנרוד, מנועים חיצוניים, והתחלנו להתאמן גם בנושא הזה, ובעצם הגענו למיומנות רבה מאוד. במקביל לזה, באותו זמן גם היה מבצע קראמה, ואנחנו, הגדוד השתתף, היינו אמורים לבנות 2 גשרים, מה שנקרא מגשרי כלובים. כי גשרי מצופים עדיין לא היינו מספיק מיומנים בעניין. גשרי כלובים זה בעצם כלונסאות של כלובים, שהם בעזרת מנוף שמים אותם על תשתית הנחל, וטנקים עוברים עליהם לגדה הרחוקה. אני הייתי אחראי על הבאת הציוד לכיוון גשר עבדאללה, מצפון לים המלח,
וגשר נוסף נבנה באזור דמיה. באזור דמיה הצליחו לבנות את הגשר, אבל אנחנו כשהתקרבנו לגשר עבדאללה, הירדנים התחילו לירות בצורה מכוונת בתותחים, ופגעו מסעית, מנוף בציוד שלנו. שם איבדתי גם את החייל הראשון שלי, אליעזר זמנוביץ' מנהריה, אבל בסופו של דבר לא בנינו את הגשר, אבל הכשרנו מעבורה על הירדן, שהטנקים עברו במעבורה הזאת חזרה לשטחנו. כפי שאמרתי, המשכנו להתאמן, ובשלב מסוים אני החלטתי שבהמלצתו של המג"ד לצאת לקורס קצינים בכל זאת. ויצאתי לקורס קצינים בבה"ד 1 ולאחר מכן להאשמה החילית, וחזרתי לגדוד, וכשהגעתי מצאתי מעליי במדור הדוברות כבר קצין ותיק שהגיע והיה בעצם ראש המדור, ואני הייתי שם הקצין השני. שבועיים אחרי שהגעתי לשם יצאתי עם הסמג"ד לפעולה מעבר לירדן באזור ירדנה, מול המושב ירדנה, ופוצצנו חאן שבו המחבלים היו מתארגנים לעבור את הירדן ולעשות פיגועים בשטחנו. באותו זמן זה היה תקופת המרדפים, ויצאנו לכל מיני פעולות נוספות. באותו זמן גם עשינו הרבה מאוד בדיקות מעבורות בירדן כהכנה לקראת פשיטות ומשוריינות. יצא לי פעמיים לעשות ציורים בתעלת האור. תעלת האור היא תעלה שמזרימה מים מהירמוך לאורך, במקביל לירדן, בצד הירדני, על מנת לספק מים ליישובים לאורך הירדן ולחקלאות שם. אני הגעתי פעמיים, כפי שאמרתי, בסיורים כאלה לתעלה, ובדקתי שם גשרים, שוב על מנת לבדוק אם טנקים יכולים לנוע על גבי הגשרים האלה לפשיטות. יצא לי גם פעמיים בעצם, אבל פעם אחת מול בית יוסף, להניח מוקשים מתוחכמים על דרך הפטרולית הירדנית. הירדנים סייעו במידה מסוימת למחבלים לעבור את הירדן לשטחנו. וצה"ל רצה להראות לירדנים שכדאי להם להפסיק עם היוזמה הזאת. ויצאתי בכוח צנחנים לדרך הפטרולים הירדנית, והנחתי שם 4 מוקשים על גבי הדרך הזאת. המוקשים האלה, למחרת בבוקר עלה סיור של הירדנים על המוקשים האלה, והנגמה שלהם התפוצץ, ואני מניח שזה אותת בצורה מאוד משמעותית לירדנים. המשכנו להתאמן, ואז עלה רעיון אצל המג"ד לסייע לחיל הים, שלחיל הים באזור מפרץ סואץ, יותר נכון בשארם א-שייח ובמפרץ אילת ומפרץ סואץ, לא היו מספיק כלי שיט, ולא היו לו גם מספיק נחתות. הייתה שם בת שבע הגדולה, עוד 3 נחתות קטנות ועוד 2 נחתות נוספות, וחיל הים את הריבונות שלו, בעיקר לכיוון אבו רודז וכיוון אזורי הנפט, היה מבצע בשייט עם נחתות. והיה חשש מאוד שהמצרים בעזרת ספינות הטילים שלהם, היו להם ספינות טילים מסוג אוסה וקומר, רוסיות, יפגעו בנחתות האלה. ואז הוחלט לבצע מבצע שבו אנחנו עם דוברה נשוט יחד עם הנחתת, ועל הדוברה יהיו 2 טנקי סנטוריון ומרגמה דגן ד' על גבי נגמש, על גבי זחל"ם. המרגמה תירה פגזים בלילה, והטנקים יפגעו בספינות הטילים המצרית ויטביעו אותה על מנת לאותת להם שלא כדאי להם להתעסק איתנו. לצורך זה בניתי דוברה גדולה יותר, בנויה מ-16 מצופים, שלוקחת על גבה 2 טנקים, ועשינו ניסוי בקישון, והניסוי היה מאוד מוצלח. אגב, עוד קוריוז,
מפקד חיל הים ומפקד השריון היו בזמן הניסוי על הדוברה, ובניסוי הטנקים היו צריכים לירות על מטרת צפה של חיל הים, שחיל הים קנו אותה או בנו אותה בהרבה מאוד כסף. והטנקים האלה פגעו במטרה והטביעו אותה, ומפקד חיל הים, אני זוכר, תופס את הראש ואומר, מה עשיתם לנו? בקיצור, מי שהיה מפקד המבצע זה היה יואל גורדיש, האחיו של גורדיש הגדול, והוא בעצם היה מפקד על המבצע. אני הייתי מפקד על הדוברה. על הדוברה הזאת היה גם מקם וג'יירו על מנת לנווט אותה, ואני בעזרת המקם ניווטתי את הדוברה למקום כדי שהטנקים יוכלו לפגוע בזה. ואז קיבלנו הוראה להוריד 2 דוברות כאלה לכיוון מצפון לשרם א-שייח, בין הטור לשרם א-שייח, באזור שנקרא רס כניסה. היינו צריכים לעבור עם כל הציוד, 12 משאיות גדולות, סמיטריילרים עם מצופים עליהם וציוד ודחפורים ויעים אופנים, לעבור לאורך התעלה, כי זאת הייתה הדרך, ובאותו זמן כל מי שהתקרב לתעלה חטף מהצד השני. אז הצלחנו בלילה להגניב את המשאיות, כל 4 משאיות ללא אורות, ועברנו את הקטע מהמיתלה דרומה, את הקטע הבעייתי, והגענו בסופו של דבר לכיוון רס כניסה, מקום בודד, שכוח רעל. הדבר היחידי שהיה שם זה דיונות חול. בנינו את 2 הדוברות האלה, גם מה זה בנינו? אני הייתי עם עוד 4 איש, 2 מש"קים ו2 חיילים, זה כל מה שהיה לי שם. ובנינו את 2 הדוברות האלה, והסווינו אותם ביום, דחפנו אותם למים על מנת שיהיו מוכנות, וחיכינו לאישור. האישור בושש להגיע, גולדה כנראה חששה מאוד מהעניין, ובסופו של דבר זה לא אושר. אנחנו חפויי ראש, היינו צריכים להחזיר את כל הציוד הזה חזרה צפונה, אבל זאת הייתה אחת הפעמים, והיו לי עוד הרבה כאלה, שאתה כמעט מבצע, וברגע האחרון הביצוע נגמר, לא מתבצע, ואתה די מתוסכל. בקיצור, אנחנו המשכנו להתאמן, ואז בנינו דוברות עוד יותר גדולות, דוברות שבנויות מ-20 מצופים, שיכולות לקחת על גבם 3 טנקים, טנקי סדריון או פטון, או 4 טנקי שלל מצריים, טירנים. וירדנו לניסויים בשרם א-שייח, עשינו ניסויים בשרם א-שייח, והניסויים היו מאוד מוצלחים, כולל ירי של טנקים מעל גבי הדוברות, דבר שחיל הים לא יכול היה לעשות זה, כי הם ניסו לירות מפתח של נתק, והנתק כולו, כל מערכת החשמל בו נתקע, ואנחנו שמחנו מאוד שהם הייתה להם פשלה, ואנחנו בעצם המשכנו להתאמן. והיינו מוכנים, ואז המג"ד מורה לי לאמן צוותים, 10 צוותים, לקראת שנהיה מוכנים לבצע פעילות באזור מפרץ סואץ. הורדתי דוברות לכנרת והגיעו שם 12 טנקים, ובמשך שבועיים אימנתי 10 צוותים, 5 צוותי סדיר ועוד 4 צוותי מילואים על הדוברות האלה, ובעצם היו לנו 10 צוותים מוכנים להפעיל 10 דוברות כאלה, שיכולות לשאת על גבם 30 טנקים או 40 טנקים אפילו אם זה טירנים, ובעצם לצאת למבצע משמעותי. במקביל לזה אני אימנתי אנשי מילואים, והקמתי את פעולת הדוברות הראשונה לצליחת תעלת סואץ. הגיעו אליי חיילי מילואים מגדוד צנחנים שפורק. באותו זמן הייתה מגמה להקטין את החי"ר, ופירקו גדודי חי"ר וצנחנים, ואני קיבלתי חיילים טובים מגדוד צנחנים שפורק, וקיבלתי אנשי חיל הים, כי בחיל הים לא היה עניין של מילואים. ואימנתי את הצוותים האלה, והקמתי פלוגה של 12 דוברות כאלה, שיכולות ליצור גשר על גבי תעלת סואץ. בשלב הזה הרגשתי שאני מיציתי את עצמי בעניין הדוברות, והחלטתי שאני רוצה להשתחרר.
יצאתי לחופשת שחרור, אבל מהר מאוד קראו לי חזרה, לא הספקתי להתחמם בחוץ בחופשת שחרור, וקראו לי חזרה. הכהנר שאהב אותי מאוד, אני יכול לומר בן טיפוחיו, הורה למפקד הגדוד שלא יהיה שום מבצע, שום ניסוי שעמיקם לא נמצא בו בנושא הדוברות. ובאותו זמן הייתה איזשהו אימון של פלוגת הדוברות הסדירה, שאני לא הייתי בו, והייתה שם שאיפה של תרגיל בירדן, כשטנקים, שהגשר שבנו על גבי הירדן נשבר, וגורדיש, שהיה מפקד התרגיל, מאוד התרגז. בקיצור, הכהנר הורה שלא יבוצע שום דבר בלעדיי. ובאותו זמן היה ניסוי בברדוויל, שבו בסרטון בברדוויל, שאפיין סרטון שנמצא בצפון התעלה, והיה צריך לראות איך אנחנו עם דוברות מגשרים את הסרטון. ואני ירדתי והייתי אחראי על הניסוי הזה, והניסוי הזה היה מוצלח מאוד, והייתה לנו שוב אופציה לפתור את בעיית הסרטון בצפון תעלת סואץ. ועמדתי להשתחרר, קרא כהנר אותי אליו. וכהנר היה דורי, זה בנו של הרמטכ"ל הראשון, של יעקב דורי. ירחמיאל דורי, בנו של יעקב דורי, הרמטכ"ל הראשון. הוא קרא לי אליו ואמר לי, עמיקם, אתה לא משתחרר, יש לי בשבילך משימה. הגיעו לארץ גרוטאות של כלים בשם ג'ילואה, שהכניסו אותם למפעל מרכבים בפתח תקווה, מפעל האוטובוסים בפתח תקווה, ושם פתחו ליין לשיקום הכלים האלה, והכלים האלה שמתחברים אחד לשני יכולים ליצור גשר ויכולים ליצור דוברות, ואני רוצה שאתה תהיה המ"פ הראשון של הגדוד הזה. הוא תיאר לי את זה, ואני אמרתי, וואלה, זה נראה לי מאוד מאתגר, וקיבלתי על עצמי את העניין. והקמנו צוות הקמה, והיינו במרכבים ולמדנו את הכלי הזה בזמן השיקום שלו, ואפילו נתנו שם לכלי בשם תמסך, והכלים האלה שוקמו והתחילו להגיע אלינו. במקביל לזה קיבלתי קצינים, קיבלתי מש"קים וחיילים, והתחלתי להכשיר אותם. קיבלנו שני כלים ראשונים ואחרי זה כלים נוספים, והתחלנו להתאמן. הקמנו מחנה בצפון מזרח הכנרת, במפרץ אמנון שבצפון מזרח הכנרת, והגיעו לשם הכלים, ושם בכנרת התחלנו להתאמן. בנינו מעין קיר בדומה לקיר התעלה, והתאמנו שם, והקמתי את הפלוגה הראשונה. כיוון שהתמסך, ואני אומר בכמה מילים מה זה התמסך, התמסך, כפי שאמרתי, הוא כלי אמפיבי, בגודל של אוטובוס פלוס, שנוסע ביבשה על 4 גלגלים, אפילו במהירות של 60 קילומטר לשעה, וכשהוא מגיע למים הוא מנפח 2 מצופים סביבו, שמגדילים, מרחיבים אותו לקוטר של כ6 מטר כל מצוף, והקוטר שלו 1.60 מטר, והתמסך הזה, כשהוא גולש למים, הוא מניף ברך עם מדחף בקצה, מדחף ימי, והופך לכלי ששט במים. את הגלגלים שהוא נוסע איתם ביבשה הוא כונס פנימה לתוך הכלי, ובעצם זה כלי ש3 כלים כאלה מתחברים יחד ויוצרים דוברה חד-כיוונית שיכולה לשאת על גבה טנק. 2 דוברות כאלה יכולות לחבר אחת לשנייה וליצור דוברה דו-כיוונית שיכולה לשאת גבה 2 טנקים, ויש לה יתרון שלא צריכה להסתובב ויכולה לנסוע הלוך חזור לתעלה. הטנקים עולים מצד אחד, יורדים מהצד השני. זה התמסך, וכפי שאמרתי, אני התחלתי לאמן את הפלוגה. צוות התמסך מונה 4 אנשים, מפקד, על כל 3 כלים יש קצין, כלי ממם, כלי סבל, כלי גור, בדיוק כמו שאנחנו מכירים בשריון במחלקת טנקים, ובכל כלי יש 4 אנשי צוות, מפקד, נהג משנה ונווט. אני כשראיתי את הכלי הזה מיד הבנתי שיש כאן דמיון גדול לשריון, ואמרתי,
לא צריך להמציא את הגלגל בכל דבר, ועליתי לרמת הגולן לחושניה, שם היה יואל לוי, לימים ראש עיריית רמלה, הוא היה מ"פ הטנקים בחושניה, וישבתי כמה ימים אצל יואל, ולמדתי אצלו כמה דברים מרזי השריון, בעיקר את המשמעת ובעיקר משמעת טכנית. כי כלים כל כך מורכבים כמו טנק וכמו תמסך, אם אתה לא מטפל בהם ואין לך משמעת טכנית, הכלים האלה קורסים ולא עושים את מה שנדרש מהם. וכשהגעתי לגדוד, אז חזרה ואימנתי את האנשים. אגב, האימונים היו יום ולילה, עם פעילות חוזרת ונשנית, להגיע לאוטומציה, העמסת טנקים, כניסה ביבשה, כניסה למים. בקיצור, הצוותים הגיעו לרמת שעשו את העבודה כמעט בעיניים עצומות. בנוסף לזה אימנתי את החיילים גם בחיילות, במסעות, ברמת הגולן, ועם תרגילים, כולל תרגילי נחיתה עם סירות גובי ברמת הגולן, עם פשיטות. היו חיילים לכל דבר, ובניתי פלוגה למופת. היו לי 3 קצינים מצוינים, שדרך אגב, שהם היו הקצינים הטובים ביותר מקורסי הקצינים. הגדוד התמסכים קיבל שם וקיבל הילה מאוד גדולה, וככה שהטובים ביותר הגיעו אליו, ובנינו פלוגה למופת. בשלב מסוים, הפלוגה שהייתה קשירה, אני החלטתי כן, עוד לפני כן. בשלב מסוים הציג אלוף משנה לסקוב, מפקד יפתח, בפני טליק, סגן הרמטכ"ל, הוא הציג לו גשר בשם גשר, שקיבל לאחר מכן את השם גשר גלילים. בהתחלה הוא היה גשר קוביות. טליק העלה רעיון במקום קוביות לעשות גלילים, וכך נולד גשר הגלילים, שהפך לבייבי של טליק. וטליק השקיע בו ופיתח אותו, וראה בו את חזות הכל. בתפיסתו של טליק, גשר הגלילים היה גשר סער, שבעצם אפילו יחסוך העברה של כוחות חי"ר לצד השני. הגשר הזה יגררו אותו 10 טנקים, באבחה אחת יכניסו אותו למים, יגיע לצד השני, וטנקים צ'יק צ'ק יעברו עליו לצד השני, בלי שחייל חי"ר אחד יעבור עליו. אני עוד אגיע וספר על הגשר הגלילים עם הרעיון הזה, אבל זהו גשר הגלילים. וטליק, בכלל לייצר את גשר הגלילים היה צריך תקציבים. הגשר הזה לייצר אותו עלה כנראה הון רב. ואז היה צריך להוריד כסף מאמצעי הצליחה האחרים, והוא החליט לעצור את שיקום התמסכים ב-12 תמסכים בלבד. וב-30 לספטמבר 1972, טליק בדיון אצלו אומר לעצור את שיקום התמסכים, והוא עוד אומר בנוסף לזה, אנחנו נסתפק ב-12 תמסכים, שאפשר לבנות מהם 6 דוברות. טליק לא הבין בתמסכים, לא ידע מה זה תמסכים. ב-12 תמסכים אפשר לבנות 3 עוד 4 דוברות, וטליק אומר עוד אפשר לבנות ממנו גשר, אי אפשר לבנות גשר, כי גשר של 70 מטר מה-12 תמסכים האלה, אפשר לבנות גשר 70 מטר, אין מה לעשות איתו, תעלה היא 180 מטר. והוא אמר שאפשר גם לגשר את תעלת המים המתוקה. אז טליק גם לא הבין שבתמסך אי אפשר לגשר את תעלת המים המתוקה, כי צרה מדי והיא רדודה מדי, ותמסך חייב לצוף, ולא אפשר לגשר איתו את תעלת המים המתוקה. בקיצור, טליק לא הכיר את התמסך, אבל חורה לי יותר שלא רק טליק לא הכיר את התמסך, אלא גם ראשי חיל ההנדסה, בעיקר קצין הנדסה ראשי, לא הכיר את התמסך, ושיתף פעולה עם טליק. וכפי שאמרתי... מאיפה טליק, זאת אומרת, המידע השגוי של טליק, מאיפה הוא קיבל אותו? הוא עשה אצלכם ביקור וקיבל איזה אינפורמציה? אני לא זוכר שטליק היה פעם אחת בביקור אצלנו, וכנר גם הוא, לא יודע אם היה בביקור אחד אצלנו, אולי כן, אולי לא, אבל גם הוא לא הכיר את התמסך, ולא הכיר את היתרונות של התמסך. ואומר לך פשוט שצריך להבין, היתרונות של התמסך הם רבים. התמסך יודע, כפי שאמרתי, לנסוע ביבשה מהר מאוד, הוא יודע להתארגן מהר מאוד לכניסה למים, להיכנס למים במהירות, להתחבר במהירות לדוברות ולהעביר את הטנקים הראשונים. אז כולם אומרים, התמסך מאוד פגיע. אבל הוא פגיע, נכון, אבל להעביר את הטנקים הראשונים, בהתחלה את הטנקים הראשונים לחי"ר שעובר לצד השני, זה הכלי הכי יעיל וטוב.
ייפגעו כלים, גם אנשים נפגעים וגם טנקים נפגעים, אז ייפגעו הכלים כמו שנפגעו במלחמה ועוד נגיע לזה. אבל התמסך בשלבים הראשונים של מלחמה יכול לעשות את העבודה בצורה הטובה ביותר. ולצערי טליק והכהנר ומפקדי חיל ההנדסה מלמעלה לא הכירו את התמסך, וההחלטה של טליק הייתה... מסרו לטליק מידע שגוי על התמסך. כן, ההחלטה הייתה החלטה שגויה, וכפי שאמרתי, טליק החליט לעצור את הליין במרכבים על 12 תמסכים, ולחסוך את הכסף ולהעביר את הכסף שנחסך. היו צריכים דרך כלל לייצר 32 תמסכים, ולהעביר את הכסף שנחסך לגשרי הגלים. אבל למזלנו, מי שהיה מנכ"ל כור מתכת, זה היה גביש, האלוף גביש, ישעיהו גביש. והוא אמר בקריצת עין לאנשי מרכבים, יש לכם על הליין כמעט גמורים, עוד 7 תמסכים, תגמרו אותם. ובמרכבים השלימו עוד 7 תמסכים, ובמקום 12 תמסכים במלחמה היו לנו 19 תמסכים או 17 תמסכים, וזה לדעתי אחד מהדברים שעזרו להצלחתו של גדוד התמסכים ולהצליחה במלחמה. אני אחרי שההחלטה של טליק הבנתי שאני כנראה טעיתי בבחירת הדרך והייתי די מתוסכל. בשלב הזה יצאתי לקורס מ"פים שריון. אגב, קורס מ"פים שריון הזה, שממש היה לפני מלחמת יום כיפור, מתוך, אם אני לא טועה, היינו 23 חניכים, 12 חניכים, כולל מפקד הקורס משולם רטס, נהרגו במלחמה. כמעט 50% מחניכי הקורס הזה נהרגו במלחמה. כשסיימתי את קורס המ"פים, חזרתי לגדוד והפכתי לסמג"ד, לסגן מפקד גדוד התמסכים, וקיבלתי, הגדוד היה במצב לא כל כך טוב, גם בגלל הנושא של עצירת השיקום, גם הגיע מג"ד חדש, ולא כל כך, לא רוצה להרחיב בעניין הזה, אבל לא כל כך התאים לעניין, והגדוד היה במצב לא טוב. שבוע לפני המלחמה יצאנו לנופש בעכו. ידעתם בשלב הזה שיש כוננות? לא ידענו שום דבר, ואני מניח שאם היינו יודעים או מישהו היה יודע, לא יוצאים לנופש. קיצור, יצאנו לנופש בעכו. וביום האחרון של הנופש, ביום שישי, היינו אמורים לצאת הביתה. ואז עצרו לנו את היציאות ונשלחנו חזרה לשפך הירדן להכין את התמסכים. והגענו לשם, התחלנו להכין את התמסכים. וחיכינו למובילים שיורידו אותנו לתעלה. התחילה המלחמה ואנחנו רואים ברמת הגולן פגזים נופלים לכנרת. הסורים כבר הגיעו מעל הכנרת. ואנחנו שומעים את המלחמה ברמת הגולן. ואנחנו מתוסכלים לגמרי, כי אנחנו תקועים כאן והמלחמה בורחת לנו. ויותר מזה, בשמיני לחודש... סליחה, בשאלה אישית. בשלב זה היית כבר נשוי? בשלב הזה הייתי נשוי, כן, נשוי טרי. התחתנתי שבוע לפני קורס מ"פים. ואיפה אשתך הייתה בזמן הזה? אשתי הייתה בקריית ביאליק, גרנו בקריית ביאליק. ובשמיני לחודש ערכו האוגדה של ברן, ניסתה לערוך מתקפה באזור בצפון התעלה, על מנת לנפנף את המצרים מהזה, וקיבלה בין היתר הוראה לתפוס גשרים מצריים ולחצות את התעלה ולעבור אותה. באותו שמיני לחודש בצהריים, כשאנחנו ממתינים למובילים, מגיע סגן קצין המודיעין של חיל הנדסה, ומספר לנו שכוחותינו חצו את התעלה על גשרים מצריים. אני קיבלתי את שוק חיי. אמרתי, זה לא יכול להיות, אנחנו פספסנו את המלחמה. ודמיינתי את עצמי כאותו חייל אמריקאי, מי שקרא את הספר על הפשיטה לנורמנדי, שמספר החייל שאנחנו רק נטפל בקיני הציפור הכחולה על צוקי דובר, לא נראה מלחמה.
אני הרגשתי אותו דבר, שאנחנו בעצם פספסנו את המלחמה. אבל מסתבר שכוחותינו לא עברו את התעלה, וגם התקפת הנגד נכשלה, וכוחותינו נערכו לאורך התעלה ובלבו את המצרים, כשהמצרים פרוסים לאורך הגדה המזרחית של התעלה כ7, 8, 10 קילומטר, וכוחותינו בולמים אותם. ב9 לחודש קיבלנו מובילים, העמסנו את המובילים וירדנו לרפידים. בדרך הייתה איזושהי החלטה, לא היה ברור איפה הולכים לצלוח. ובדרך קצין ההובלה קיבל הוראה, במקום להגיע לרפידים, להגיע לבלוזה. והגענו לנפק, אני אמרתי לו, בוא נבדוק שוב. ובנפק התקשרתי למפקדת החי, ואמרו כן, יש הוראה להגיע עם התמסכים לבלוזה. ונסענו בכביש החוף, והגעתי לנחל ים, ואמרתי, אני לא אתקדם, לא ברור לי מה קורה כאן. לקחתי את הג'יפ, נסעתי קדימה, והגעתי למפקדה של אוגדה 162 של ברן, ושם פגשתי את דוביק תמרי, סגנו של ברן. ואני שואל אותו, אומר לו, אני עומד להגיע לך עם תמסכים. הוא אומר, תמסכים? מה זה תמסכים? מה תמסכים? בשביל מה? דוביק התקשר ובדק ואומר, אתם צריכים לחזור לריש ולפנות חזרה לכיוון רפידים. חזרתי כל הדרך מנחל ים עם התמסכים בחזרה, והגענו לרפידים, וב9 לחודש הגענו לרפידים, ושם הורדנו את התמסכים מעל גבי המובילים, והמתנו ונערכנו, שמרנו מסביב, כי כוחות קומנדו מצרים נחתו באזור שם, והבטחנו והמתנו. כידוע, החלטת המטכ"ל הייתה לצלוח את התעלה, אבל ב13 לחודש קיבלו ידיעה שהמצרים כנראה יוצאים להתקפת נגד ורוצים להמשיך הלאה לכיוון המעברים, ועל מנת לבצע את זה הם יעבירו את שתי האוגדות המשוריינות שלהם, הדיוויזיות המשוריינות שלהם מעבר לתעלה. לזה בעצם חיכו כוחותינו, כי חיכו שהטנקים יעברו ואז אפשר יהיה לפגוע בהם, והטנקים שלנו יודעים טוב מאוד לבצע מלחמת שין בשין, ואכן כך היה. ב14 לחודש המצרים העבירו את שתי הדיוויזיות שלהם, וכוחותינו פגעו במעל, אם אני לא טועה, 200 טנקים מצרים והשמידו אותם, ואז ניתנה האות לבצע את הצליחה. ב14 לחודש המג"ד נסע לקבוצת פקודות לטסה, למפקדת האוגדה של אריק שרון בטסה, ואני הכנתי את הגדוד לפקודה גדודית, ונערכתי לפקודה. המג"ד הגיע, נתנו פקודה, המג"ד לא היה לו הרבה מה לעדכן ולהוסיף, וב-14 לחודש נערכנו על הכביש לכיוון טסה, יותר נכון לכיוון כביש הרוחב, כביש הרוחב וימינה צריך להמשיך לטסה וכיוון כביש הרוחב, ונסענו והתחלנו לנוע על גבי הכביש לכיוון, והגענו לקראת אחרי הצהריים לנחל חשיבה, לפני כביש הרוחב, ושם המתנו ונערכנו לחניית לילה. בלילה ראיתי גם את דוברות המצופים מרפידים, שנעו מרפידים והגיעו לאזור נחל חשיבה. אגב, גדוד אחד, היו שני גדודי גישור ודוברות. גדוד אחד הגיע, נערך באזור בלוז הרומני בצפון התעלה, כי לא היה ברור איפה הולכים לצלוח, כפי שאמרתי, וגדוד שני הגיע לרפידים ונערך שם. הבעיה הייתה שברפידים לא היו גרורים לדוברות, ורק מספר ימים לפני, או לחלק מהדוברות לא היו גרורים, ומספר ימים לפני המלחמה הגיעו גרורים. הדוברות בנו אותם על גבי גרורים, כל דוברה מתישה מצופים על גבי הגרורים, וטנק אחד גורר דוברה כזאת אל התעלה. ובמספר ימים לפני תחילת המלחמה הגיעו הגרורים מייצור, נגמר הייצור שלהם והגיעו לרפידים, ושם בנו את הדוברות עליהם והכינו אותם לגרירה. וכפי שאמרתי, ב14 לחודש הגיעו
הדוברות לנחל אום חשיבה, ושם ראיתי שהם נערכו באזור הנחל. למחרת בבוקר או לקראת הצהריים, ב-15 לחודש, קיבלנו הנחיה לעלות שוב על הכביש ולהתחיל לנוע על כביש הרוחב לכיוון טסה, ובטסה לעלות על ציר עכביש לכיוון התעלה. אנחנו נענו והגענו לקראת אחרי הצהריים, לקראת חשיכה, הגענו למקום שנקרא יוקון. יוקון הוא נמצא מערבית לטסה. אגב, שם הייתה פרוסה סוללת תותחים 175 מילימטר שלנו, שהנטרים לובים, שהמצרים קיבלו אותם, פגעו בסוללה והשמידו אותה לחלוטין. מחזה היום. ואנחנו נערכנו במקום והמתנו. תדלקנו את התמסכים, הורדנו את המצופים שהיו בזמן הנסיעה על גבי התמסכים, הורדנו אותם והרכבנו אותם מצדי התמסכים, אבל עדיין לא ניפחנו אותם, כי כשאתה מדפח התמסך מתרחב יותר מדי וקשה לנסוע עליו על הכביש הצר, והמתנו לפקודה. באותו זמן הדוברות קיבלו טנקים והתחילו להתקדם לכיוון צומת טסה, דוברות המצופים. התחילו להתקדם לכיוון טסה, וכפי שידוע הגיעו לטסה, ושם בצומת ניסו להסתובב בצומת, צומת T כזאת של 90 מעלות, ונתקעו בצומת ושקעו בחול ונשברו אוזניים של הטנקים הגוררים, והייתה שם סמטוחה מאוד גדולה בכניסה לציר עכביש. במקביל לזה, כשהיינו ביוקון, ראינו מצפון לציר עכביש, ראינו את גשר הגלילים פרוס ומוכן לתנועה. וכפי שהייתה הנחיה, בעצם ההנחיה כמעט היחידה שידענו, אני בעצם לא ידעתי מי קודם למי, מי בא אחרי, זו הייתה די תעלומה, מידע רב לא היה לי ולנו, ורק ידענו שכנראה גשר הגלילים מקבל עדיפות, והוא ייגרר ראשון, ואנחנו צריכים לתת עדיפות, כי הוא היה צריך לחצור את ציר עכביש בשני מקומות, לחצות אותו, והוא היה צריך לנוע לפנים. אבל אחרי הצהריים, כשהתחילו לגרור את גשר הגלילים, הגשר, אגב, הטנקיסטים שהתאמנו בגרירה, היו שתי פלוגות סדירות שהיו ברמת הגולן. אחת בעצם הייתה ברמת הגולן, פלוגה של חטיבה 7 ופלוגה של חטיבה 14 נשחקה כולה בקרבות בתעלה, ומי שהגיע לגרירה היו פלוגת מילואים, פלוגת טנקים מילואים, שהיה צריך לאמן אותם בגרירה. והם התחילו לגרור את הגשר ולא כל כך מאומנים בתחילה, והגשר, וטנקים עלו, והגשר עלה על הטנקים, והיה צריך לתקן את הגשר ולאמן את הטנקיסטים שוב. ולאחר מכן המשיכה הגרירה אחרי שתקנו את הגשר, והמשיכו לנו, ואז הגיעו לאיזושהי דיונת חול מאוד גבוהה שהטנקים היו צריכים לגרור את הגשר עליה, והוסיפו מלפנים עוד טנקים, ובמקום 10 טנקים גוררים, הגיעו ל14 טנקים גוררים, ולא כל הטנקים התחילו בו זמנית לגרור, והגשר נקרע. אבל זה כבר היה יותר מאוחר, ואני עוד אגיע לזה. אנחנו בשעה, בלילה, אני אפילו לא זוכר באיזה שעה, קיבלנו הוראה לעלות על ציר עכביש ולהתחיל לנוע. והתחלנו לנוע לאט לאט על הציר. אגב, הציר היה חסום כמעט לחלוטין. היו עליו עוקבי מים, טנקים, נגמשים בעיקר, זחלמים, רכבים, ואפילו האוטובוסים שהביאו את הצנחנים, שהגיעו לפני כן לתעלה, בחלקם הגיעו באוטובוסים, עמדו על הכביש, ואי אפשר היה לנוע על הכביש, כי אם היית יורד מהכביש, היית נכנס לדיונות, כי משני צידי ציר עכביש היו דיונות חול. והיה צריך לפנות את הרכב בכדי שהתמסכים יעברו, את כל הרקם שהיה לכביש. הנהגים שהם לא היו מוכנים לרדת לחול. לא הייתה ברירה, נעו איתנו 2 טנקי דחפור, שרמן, והם פשוט דחפו את הכלים האלה לצד הדרך, כדי שהתמסכים יתקדמו הלאה. בשלב מסוים היינו אמורים לפי התכנון לעלות על ציר טרטור.
באמצע ציר עכביש יוצא ציר טרטור, והוא מוביל ישרות מול אזור הצליחה, מול מצמד. אבל אריק שרון, שכבר ידע שחטיבה 14 מאוד מתקשה, ויש לה הרבה מאוד נפגעים, ומהחווה הסינית שחולש על ציר טרטור, יורים והציר טרטור כולו מטווח, נתן הוראה שנמשיך על ציר עכביש. בשלב הזה, בגלל שהציר היה מאוד עמוס בכלי רכב, המג"ד, אני שומע את אחד ממפקדי הכלי, הוא אומר, המג"ד הוריד אותנו לצד הציר. התמסך יודע לנסוע בחול, אבל בכדי שייסע בחול צריך לעשות לו הכנה, צריך להוציא לו את האוויר מהגלגלים, ולעשות הכנה מתאימה. כפי שאמרתי, הוא יודע לנסוע בחול, אבל המג"ד לא כל כך הכיר את התמסך, ובקיצור, לקחתי את הג'יפ ונעתי קדימה, וראיתי שתי תמסכים יושבים שקועים בחול. היה צריך לגרור אותם החוצה, ולעלות אותם שוב על הכביש, ולא הייתה ברירה, המשכנו לנוע על גבי הציר. בשלב הזה, אריק שרון קיבל את הידיעה שגשר הגלים נקרע, והוא לא יכול להמשיך. והדוברות תקועות אי שם בצומת טסה, וגם הן לא יכולות להמשיך, וכפי שאמרתי, יש בעיה מאוד גדולה גם בצומת. הדוברות אגב הפריעו בין היתר לצנחנים עם הזחלמים לעבור בצומת, ולכן הצנחנים בין היתר, גם בגלל זה גם בסיבות אחרות, הגיעו מאוחר לצליחה, והצליחה במקום שתתחיל ב8 בערב, הייתה רק ב12 בלילה, ב1 בלילה כמעט. בקיצור, הדוברות תקועות, הגשר גלים תקוע, ואריק שרון מחליט שאין ברירה, הוא לוקח את ההחלטה, ממשיכים עם התמסכים. כאן הוא קיבל, היה בקשר בבר-לב, שהיה מפקד החזית, ובר-לב אומר לו, אני מציע שתדחה את הצליחה. אין גשר, אין דוברות, אי אפשר לתמסכים שבכלל לא היו מיועדים לצלוח את התעלה, היו בעדיפות אחרונה. אני מציע שזה. אריק שרון, כפי שאחרי זה הוא כותב בעיתון ידיעות, במוסף של ידיעות, שבשבעה ימים, הוא כותב, אני ידעתי שאם אני אענה להצעה של בר-לב, הם למעלה, כלומר הממשלה כבר תחליט לבטל את הצליחה ואנחנו לא נצלח. ואריק שרון מורה לנו להמשיך לנוע עם התמסכים קדימה. בשלב הזה אנחנו מקבלים מעטפת של 8 טנקים, והם נעים משני צידנו בדיונות, ואנחנו נעים קדימה על הכביש ומתקדמים. ונעים לאט לאט ככל הניתן מהר על הציר, ומגיעים עד צומת לקקן. צומת לקקן נמצאת על שפת אגם המר, ומצומת לקקן צפונה עלינו על ציר לקסיקון. ציר לקסיקון זה ציר התעלה. ונענו על ציר לקסיקון צפונה, עד שהגענו לציר נחלה, ובציר נחלה פנינו לכיוון מצמד. מצמד זה שם של מוצב, או יותר נכון שני מוצבים, מוצבים של כוחותינו, שנמצאים מצפון לאגם המר הגדול. וביניהם פרוס מקום שקיבל את השם החצר, או יותר מאוחר, את השם חצר המוות. בחצר הזאת אריק שרון, בהיותו עוד אלוף הפיקוד, הכין את המקום בתוך ראייה שאולי אם צריך לצלוח, זה המקום המתאים ביותר. ונביטה שם סוללה קצת יותר נמוכה מכל הסוללות שרצו לאורך התעלה, ואריק שרון גם אומר שבאיזשהו מקום הוא סימן את המקום, או יותר נכון, שם לבני שמות, ששם הוא ראה את הפריצה של הסוללה, והייתה מעין חצר כזאת בין שני המוצבים. ואנחנו הגענו בסביבות השעה 4 בבוקר, הגענו לחצר. בהתחלה נכנסנו בחלק מהתמסכים, נכנסו בטעות לאחד המוצבים, אבל פנינו חזרה ונכנסנו לחצר. ואני מיד הוריתי לתמסכים בחצר להיערך. המג"ד התעסק בנושא של פריצת הסוללה. רגע, יש איזו נקודה שאני לא הצלחתי להבין. הרי כל התעלה הייתה כבושה על ידי המצרים. באיזה שלב מצמד נכבש ונשלט על ידי כוחותינו? שאלה חשובה. מצמד הסתבר, ואריק שרון גילה את זה כמה ימים לפני הצליחה, שמצמד היה תפר בין שתי הארמיות. הארמיה
ארמיה 2 מצפון למצמד, וארמיה 3 מדרום. בדרך כלל בתפר, זה חושב זה שלי, זה של ההוא וזה שלו. שניהם כנראה לא הגנו כמו שצריך על המקום, אבל יותר מזה. חטיבה 14 של אמנון רשף, שנלחמה שם, עשתה את העבודה כמה שאפשר ונקטה את המקום, למרות שלא הזכרתי קודם, כשננו במקביל לחווה הסינית, טנקים מהחווה הסינית התחילו לירות עלינו, ולמזלנו הם לא פגעו בתמסכים, אלא פגעו בריו התאגד שלנו שנשרף, וריו בחלית הסולר שלנו שנשרפה, אבל התמסכים הצליחו לעבור כולם שלמים, וכפי שאמרתי, הגענו עם 16 תמסכים למצמד. בחצר היה שקט באותו זמן, וכבר ראינו את אנשי סירות הגומי יושבים ליד הסירות אחרי שהם הביאו את הצנחנים לגדה המערבית, והם ישבו שם בצד, וכפי שאמרתי, אנחנו נערכנו. התמסך בכדי להיכנס למים צריך לנפח את המצופים שלו, וצריך להניף את הזרוע שלו, זרוע עם המדחף, ולהיות מוכן לכניסה למים. ובמקביל, המג"ד התעסק בפריצת הסוללה. עכשיו, בהתחלה הוא ניסה לפרוץ הסוללה עם טנקי הדחפור, אבל טנקי הדחפור השרמן, טנקים מיושנים, אין להם הנמכה, אין להם בוכנה שמנמיכה את זה, אלא רק יכולה להרים את הסכין. ולכן כשהם הגיעו אל הסוללה, הסכין התרוממה בעצמה, ולא יכלו לדחוף את האפר. למזלנו, הגיע יחד איתנו גם אופני 980. והמפעיל שלו, או הנהג שלו יותר נכון, לא כל כך ידע לעבוד עליו. אבל על הכלי הזה עלה איזשהו צנחן, קיבוצניק שהיה שם במקום מכפר גלעדי, והוא זה שפרץ את הפריצה הראשונה בסוללה. אני במקביל לפריצה עליתי על סירת גומי ושעתי לגדה הרחוקה, ושם בדקתי את הגדה וראיתי שהגדה אידיאלית לנחיתה עליה ואין שום בעיה. וכשחזרתי וכשהסוללה נפרצה, התחלנו להכניס 15 תמסכים, נכנסו אחד אחרי השני תוך דקות למים, ותוך דקות התחברו אחד לשני ל5 דוברות חד-כיווניות, וניגשו להעביר טנקים. אבל הטנקים היחידים שהיו במקום היו 8 טנקים שהגיעו איתנו. והעברנו את 8 הטנקים האלה, ובשלב הזה לא היה יותר מה להעביר. והמתנו. בשעה 9:30, 10, הגיע מח"ט חיים ארז עם עוד 20 טנקים ו7 נגמשים וכמה ג'יפים. וגם אותם העברנו צ'יק צ'ק עם התמסכים לגדה השנייה. בשלב הזה שקט באזור. שום פגז לא נופל, ממש אידיאלי, שקט לגמרי. ואנחנו העברנו את ה-28 טנקים ו7 נגמשים. העברנו, ואותם טנקים בעצם סייעו לכוחות אחיר שהיו בצד השני, אבל יותר מזה, חיים ארז עם 20 טנקים יצא הלאה ופגע ב3 בסיסי טילים טקה, S2 ו3, ובעצם חיסל 3 בסיסי טילים שיותר מאוחר בעצם פתחו את המסדרון ואפשרו לחיל האוויר לעבוד. וכפי שאמרתי, אנחנו העברנו את 28 טנקים והנגמשים, ולא היה יותר את מי להעביר. בשעה 11 בערך מקבל המג"ד אליו הוראה מבר לב, כלומר לקשר של הגדוד, של גדוד התמסכים, הוראה מבר לב לעצור את הצליחה. אריק שרון שהיה לידינו שם בחג שזה 50 מטר מאיתנו עם הנגמשים שלו, לא קיבל את ההודעה. המג"ד רץ לאריק שרון ואומר לו, תשמע, יש כאן הוראה מבר לב לעצור את הצליחה. אריק שרון הרים קשר לבר לב, והם דיברו והתווכחו וצעקו אחד על שני כנראה. וקיצור, הצליחה נעצרה. ומשלב הזה לא העברנו יותר טנקים. ואז כבר השעה הייתה מאוחרת, משהו בסביבות 4:30-5 אחרי הצהריים. היו לנו חבר'ה עם טרנזיסטורים. ושמענו מה קורה. ובין היתר אנחנו שומעים את גולדה מעל במת הכנסת מספרת, כוחותינו חצו את התעלה ונלחמים בגדה המערבית, ואנחנו יודעים שאנחנו אלה שנמצאים פה ועושים את ההיסטוריה כאן ועכשיו, וברור שהמורל עולה מאוד.
אבל הנה מגיע הלילה, ולא באים טנקים יותר. קיצר עכביש נחסם על ידי המצרים מכיוון החווה הסינית. אריק שרון הצליח לצאת לקראת חשיכה ולחזור חזרה לכוחותינו, ואנחנו נשארנו במקום. הטנקיסטים והצנחנים היו בגדה המערבית, ואנחנו, יחד עם אנשי סירות הגומי, שטיפחנו אותם אלינו, היינו בחצר. ובינינו ובין כוחותינו הייתה חווה סינית והמצרים, והיינו בעצם נצורים. וקיבלנו ידיעה שכנראה קומנדו מצרי מכיוון אגם אמר ייכנס לתעלה ויגיע אלינו ויפשוט עלינו על החצר. ונערכנו על הסוללה, היה לנו תמ"קים עוזים ורומטים ומול המים. וכל פיפס בלילה בחושך אתה חושב שזה איש קומנדו שמגיע. וקיבלנו גם ידיעה שטנקים מהחווה הסינית הולכים לעלות על החצר. ובדיעבד הסתבר שטנטאווי, זה שהיה לאחר מכן החליף את מובארק כנשיא מצרים, שהיה באותו זמן באחת הטנקים בחווה הסינית, באמת קיבל הוראה לעלות על החצר. אבל המזל הוא שבאותו זמן גדוד 890 עלה על החווה הסינית, או ניסה לעלות על החווה הסינית, והסתבך שם, והיו שם הרבה מאוד הרוגים, אבל המצרים של טנטאווי הסבו את כל תשומת ליבם לפשיטה של גדוד 890. וזה מנע אותם מלצאת ולפשוט על החצר. זה מספר טנטאווי ברישומים שלו, בהתרשמות שלו מאותו זמן. בקיצור, הגיע הלילה ואנחנו שוכבים ומגנים שם עם מה שהיה לנו. החבר'ה כבר לא ישנו מעל 48 שעות. ואני הולך ובועט באנשים ברגליים לשמור על הערנות שלהם. וככה העברנו את הלילה. וחוץ ממספר פגזים שנפלו פה ושם, בעצם היה יחסית די שקט. עוד שאלה. אתה בשמיני לחודש תיארת את מפח הנפש שלך, שהודיעו לך שצה"ל פלש ועבר על גשר מצרי לצד שני. ופה אתה עומד ואתה רואה שגדוד התמסכים מעביר את איך הייתה ההרגשה שלך? כאילו ממפח נפש גדול היה צריך להיות התרגשות גדולה. תראה, באותו רגע אתה לא מתרגש, אתה חי את הרגע. בדיעבד אני יכול להגיד שזה היה רגע היסטורי, רגע שאני יכול להגיד לך, הרגע מכונן בחיי, שבו ברגע שהטנק הראשון עלה לתמסך, אני פשוט לא פספסתי את הרגע הזה. עליתי על הדוברה עם הטנק ועברתי איתו לצד השני. זה היה מבחינתי רגע מכונן, רגע מיוחד במינו. אבל הייתה לך תחושה כזאת. אבל באותו רגע אני לא יודע אם הייתה איזו תחושה עילאית או מה, כי זה בעצם ביצענו את מה שהיה צריך לבצע באותו רגע. אבל אני חושב אחורה בדיעבד, זה כנראה היה רגע מאוד משמעותי, של טנק ראשון נוחת על אדמת אפריקה. רגע מאוד מאוד משמעותי. בקיצור, אנחנו לקראת בוקר, ב-17 לחודש, בשעה 6 בבוקר, שפתאום אני רואה שדוברת מצופים ראשונה מגיעה. ואני, שבעצם הקמתי בהיותי בגדוד 605 עוד, אני הקמתי את פלוגת הדוברות הזאת. ואת כל החיילים, כל אנשי הצוות האלה של הדוברות, זה היו חיילים שלי, שאני בעצם אימנתי אותם. ואני רואה אותם מגיעים עם הדוברות, והדוברות מתחילות להגיע אל המים, ועומדים להשיק אותם אל המים. והמצרים אז התחילו בעצם לראות אש מסיבית על החצר, אש תופת של כל מה שרק ניתן, קטיושות, תותחים מכל הסוגים, ריקוד של מטוסים, כל מה שרק ניתן נפל על אותם כמה דונמים בודדים האלה, והתחילו נפגעים, והדוברות מגיעות לזה. אנחנו בשלב הזה לא יכולים להעביר טנקים. דרך אגב, אנחנו פה ושם הגנבנו עוד איזה טנק שהגיע, או איזה נגמה שהגיע. אריק שרון אמר לנו, חבר'ה, כל מה שמגיע, תגניבו. והגנבנו, ועסקנו הרבה מאוד בנושא של החזרת פצועים והרוגים מהגדה המערבית, מהצנחנים ומהשריונרים, שהיו כבר פצועים והרוגים. כפי שסיפרתי, ריו, התאגד שלנו, נפגע ונשרף, והדוקטור שלנו, עוזי ברוק,
שהוא היה באיזה רופא ילדים, הקים תאגד מאולתר בחצר. ובתאגד הזה הוא טיפל בכל הנפגעים. זה התאגד היחידי שהיה שם, התאגד של הצנחנים עבר לגדה המערבית. והתאגד היחידי ביומיים הראשונים שהיה בחצר זה היה התאגד שלנו, שטיפל בעשרות נפגעים, ועל יד התאגד הייתה מעין גבעונת כזאת, שקראנו לה גבעת ההרוגים. אנחנו העברנו עם התמסכים וסירות הגומי את המתים ואת ההרוגים ואת הפצועים מהגדה המערבית, ואת הפצועים לתאגד ואת ההרוגים שמנו על הגבעה הזאת. בשלב מסוים לא היו מספיק אלונקות, אז הורדנו את ההרוגים על הזה, והייתה שם שדרה של הרוגים, משהו כמו 50 הרוגים, שאני זוכר שראית בצור רק הנעליים, שיכולת לראות נעליים אדומות ונעליים שחורות לאורך השדרה הזאת של ההרוגים. זה היה מחזה קשה. אני אומר מחזה קשה, כי באותו זמן, אם אתה שואל אותי, אתה נאטם. המחזה לא משפיע עליך, אתה נמצא באיזשהו אופוריה או באיזשהו מודעות שונה לחלוטין. ואתה רואה הרוגים, אתה רואה פצועים, אתה פשוט נאטם. אני הייתי נכנס מדי פעם לתאגד לרומם את רוחו של הרופא ושל החובשים, אבל הייתי יוצא משם שהייתי לרומם את רוחי, כי זה היה שם פשוט במידה מסוימת בית מטבחיים. בקיצור, הדוברות התחילו להגיע. הגיעו הדוברות, ואני רואה שבמקום להשיק את הדוברות מעל גבי הגרורים, לפי התרגולת, הדוברה צריכה להיות מושקת לגרורים, והגרור יצא לגרר אחורה, והדוברה במים. אני רואה שמשיקים את הדוברות עם הגרורים. אני לא מבין למה משיקים אותם עם הגרורים. מסתבר בדיעבד שהייתה הנחיה להשיק אותם מהר, את הדוברות, כי רוצים לבנות מהר גשר, והמפקד במקום החליט שמהר זה אומר להשיק אותם עם הגרורים. לאחר מכן זה גרם לעיכוב בבניית הגשר, כי לבנות גשר עם גרור קשור למטה לדוברה, זאת בעיה גדולה ואני עוד אגיע לזה. ואני רואה שמשיקים אותם עם הגרורים, לא הבנתי למה. והשיקו ככה את הדוברות, ואחת הדוברות, אני לא זוכר אם הרביעית או החמישית שנכנסה לחצר, קיבלה פגיעה ישירה של 2 פגזי זרחן, ונדלקה כאבוקה, עליה נשרפו 7 אנשי הצוות שלה, והאבוקה הזאת דלקה כל היום, והדוברות התחילו להגיע ונכנסו למים, ובמקביל התחילו לבנות גשר. לקח הרבה מאוד זמן לבנות את הגשר, וגשר כזה, לעניות דעתי, אפשר לבנות תוך 4 שעות מקסימום, 5 שעות. הגשר היה לקח יותר מ10 שעות לבנות אותו, וכבר שבנו אותו, אז גם לא בנו אותו כמו שצריך, ולא בנו אותו כמו שצריך על הגדה, ותכף נגיע לזה. בקיצור, כשנבנה הגשר, אנחנו התחלנו שוב להעביר טנקים. התחילו להגיע טנקים בודדים, כי עדיין האוגדה של ברן שהייתה אמורה לעבור, לא הגיעה, כי היא בעצם עסקה בנושא של שמירה על ראש הגשר, כשטנקים, חטיבת T-62 נעה מדרום לאגם אמר בגדה המזרחית וניסתה לעלות על החצר, וחטיבה נוספת ניסתה לעלות על חצר מצפון לכיוון הרחבה הסינית, והאוגדה של ברן בלמה את 2 חטיבות הן ופגעה בהן, וגרמה לכך שהם לא יגיעו לכיוון החצר. ורק בשעה 12:01 בלילה התחילו להגיע ראשוני הטנקים של אוגדת ברן לעבור את התעלה. ו3 טנקים ראשונים עלו על הגשר, והם נסעו מהר, גם לא קיבלו תדריך כמו שצריך, או שהם קיבלו תדריך, לא שמעו לתדריך, נסעו מהר וצמודים על הגשר, והגשר נשבר. גשר נשבר ואי אפשר לעבור על הגשר, ואז עומדים הטנקים ואנחנו עם התמסכים מתחילים לעבוד כמו משוגעים. באותו זמן גם נתתי הוראה לחבר כל 2 דוברות, 2 דוברות דו-כיווניות, והיו לנו 2 דוברות דו-כיווניות ודוברה חד-כיוונית, כי היו לנו 5 דוברות. והתחלנו לעבוד כמו משוגעים, התמסכים, והעברנו טנקים, נגמשים, טומטים, כל מה שהגיע, העברנו לגדה השנייה. כפי שאמרתי, גשר המצופים נשבר. ואז לקח כ4-5 שעות למצוא איזשהו תגש, שעל מקום התגש עלה על הגשר, והניח את הגשר שלו, של התגש, על גבי המקום שנשבר, ואת 2 חלקי הגשר חיברו עם רצ'טים בצורה מאולתרת, על מנת שאפשר יהיה לעבור. אבל אי אפשר היה לעבור מהר על הגשר, והתנועה על הגשר הייתה איטית, ואנחנו עם התמסכים עבדנו יותר מהר מאשר המעבר על הגשר, והעברנו עשרות טנקים בצד השני עם התמסכים,
תוך כדי עבודה, כל היום, כל הלילה, 17-18 לחודש, מאות כלים, טנקים, נגבשים, כל הזמן תחת אש תופת שיורדת על החצר. אנשי התמסכים עולים על התמסכים כל הזמן, חשופים על גבי התמסך, מעבירים את הטנקים על גבי הדוברות לצד השני, וחוזרים, מעבירים נגלות הלוך חזור, הלוך חזור. הייתה משמעת מאוד טובה של אנשים, לא הייתה פעם שהיה צריך לעלות על התמסכים ולא היה צוות שיעלה על התמסכים להעביר את הטנקים, וככה ב-17 לחודש ולקראת שעות הבוקר המאוחרות פגע פגז בדוברה התמסך החד-כיוונית הבודדת שהייתה לנו, כי שתיים היו מחוברות לדו-כיווניות, ופגע בו בגדה הרחוקה בירוג שיורידה מעליה שני זחלמים. פגז פגע, אנשי הצוות כולל מפקד הדוברה יצחק פריד נפצע, ואנשי הצוות נפצעו והדוברה התחילה לשקוע. ונשארנו רק עם שתי דוברות דו-כיווניות, ואיתם המשכנו להעביר את הטנקים בלי סוף. ואנחנו עובדים, במקביל הגשר עובד לאט לאט, מגיעים עוד טנקים ועוד טנקים ועוד כלים ועוד כלים, ואנחנו מעבירים אותם כל הלילה, ושל ה-17-18 אש תופת. למחרת כל היום של ה-18 לחודש, העברנו שתי חטיבות טנקים של אוגדה של ברן, חטיבה של אוגדה של אריק, והיו בצד השני כבר שתי מפקדות אוגדה וכמות של טנקים גדולה מאוד, כ4 חטיבות טנקים. זה הרבה מאוד כלים אחרים, תותחים, נגמשים וכל מיני כלים אחרים, ותספוקת ודלק, מסעיות דלק, עברו בלי סוף. בשעה מסוים משהו קריאות, עצרנו את המעבר על גבי אחת המכליות סולר על גבי הדוברה, ותדלקנו את זה, והנהג שלנו לא היה מוכן לתדלק, הוא אמר אני חייב לעבור לצד השני, הקצין שהיה איתו לא היה מוכן לתדלק. קיצור, איימנו עליו עם אקדח רובה, ותדלקנו את המסכים כך. זה היה המצב הזה, ולקראת הלילה של ה-18 לחודש, אש תופת לא נורמלית, חושך מצרים. בשעה 10 בלילה אני מקבל הודעה בקשר שמאטיאס, מפקד הדוברה, אחת הדוברות, שיש עליו 2 טנקים והוא לא מצליח להגיע לגדה כי 2 מנועים שלו נפגעו באש, נפגעו ולא פועלים, מתוך 4 מנועים של הדוברה, לא פועלים. אצלי נדלקה נורה אדומה ואמרתי, המצב גרוע ואני חייב, כי הדוברות היו במצב מאוד לא טוב. היו מחוררות לגמרי מרסיסים, המצופי גומי היו מחוררים לגמרי, המצופי הגומי כל הזמן נדחס לתוכם אוויר, אבל הם היו מחוררים וכמעט הם לא דופחו, ומים נכנסו לתוך התמסכים. בתמסכים יש משאבות ריקון שמוציאות את המים, הם לא עמדו בקצב, ואני חששתי מאוד מאוד מהמצב של הדוברות. ואמרתי, אני מוכרח להגיע כמה שיותר מהר אל הדוברה הזאת. לקחתי סירת גומי, דרך כלל היה קשה מאוד להוציא מפעיל, והייתה הפגזה, לא רצה לצאת מהשוחה. דרך אגב, אנחנו הורינו לחיילים לחפור שוחות, אבל לא היה צריך להגיד להם. כל חייל חבר לו שוחה, אבל לא שוחת שכיבה, אלא שוחת עמידה. ותאמין לי, לא היה צריך להגיד לאף אחד לחפור את השוחה הזאת. והוצאתי את המפעיל של הסירה מהשוחה, הוא לקח אותי עם סירת הגומי, איך שאני עולה על התמסך באמצע התעלה, ועולה על עמדת הנווט, כי אמרתי, אני כבר אביא את התמסך הזה לגדה הרחוקה. פגז פגע בדופן התמסך, ותוך שניות הדוברה עם 2 הטנקים עליה התהפכה למים וטבעה עם 2 הטנקים. אני מוצא את עצמי במים, אני זוכר שאני צועק במים, מה עם הטנקים, מה עם הצוותים? וקיצור, אני במים, לידי גם עוד איזשהו מפעיל של התמסכים, ואנחנו שוחים לגדה הרחוקה, ועולים על הגדה הרחוקה, ומחכים שיבואו לחלץ אותנו, ואני בהיסטריה די גדולה, כי ברור היה לי שהאנשים מהטנקים לא יצאו, כי הטנקיסטים, למרות שהם קיבלו הוראה, לצאת מהטנקים ולשבת בזמן הזה על גבי הטנקים עם חגורות הצלה.
הם פחדו מההפגזה וישבו בטנקים עם מדפים סגורים בחלקם ולא יצאו מהטנקים. וכשאתה מוצא את עצמך עם מדף סגור, אפילו מדף פתוח בעומק של 10 מטר במים בתעלה, אתה בבעיה. לצאת אתה כבר לא יכול, אין שום סיכוי שתצא מזה. כבר לא בבעיה. מה? אתה כבר לא בבעיה. בקיצור, אני ממתין ומגיע סירת גומי ואוסף אותנו, מביא אותי לגדה השנייה. מפקד הדוברה, אטיאס, שלום, נתפס עם הרגל בין שתי הרמפות, הרמפה שתפסה בדויה משתי חלקים, בין שתי חלקי הרמפות, נתפס והגיע לקרקעית הטלה. אטיאס עצמו לא ידע לשחות, אבל זה לא היה חשוב, בעצם לא היו לנו חגורות הצלה. אני נתתי הוראה לא ללכת עם חגורות הצלה, אלא ללכת עם שכפ"צים. כי אי אפשר ללכת גם עם חגורות, אז החגורות הצלה והשכפ"צ והאפודי מגן היו גדולים מאוד. וכשהלכת כמו איש חלל, אי אפשר לתפקד ככה. העדפנו להיות עם השכפ"צים, אפודי המגן, כי הם לפחות הגנו עליך מרססים. וכשמצאתי אצלי במים עם האפוד מגן, אז בהתחלה, לפני שהמים נכנסים לתוך האפוד, הוא קצת צף. אבל לאחר מכן אתה שוקע, אני זרקתי את הנשק ואת הקסדה, אבל האפוד מתחיל להשקיע אותך, והיה צריך לשחות כדי להגיע לגדה. בקיצור, אטיאס מצא את עצמו במים למטה, ואיך שהדוברה הגיעה לקרקעית, כנראה היא קיבלה זץ, והרגל השתחררה, ואטיאס עף למעלה, הוא שבר את הרגל ושתר במים, והייתה לו בעיה בריאות, אבל יצא חי. יתר אנשי התמסכים יצאו, והטנקים יצאו, מטנק אחד הצליחו להיחלט 2, מטנק שני הצליחו להיחלט 3, דרך אגב, בטנק אחד היו 5 איש, טנק שני היו 4 איש, וטבעו, אם אני לא טועה, 6 חבר'ה טבעו עם הטנקים. יותר מאוחר, אני זוכר, באו אנשי חיל הים עם כל מיני ציוד מיוחד, ואנשי השריון כדי לחלץ את הטנקים מהמים. והגיע לשם גם האבא של המ"פ של הטנקים, שהיה בטנקים האלה. ואני זוכר אותו עומד שם ורואה איך מחלצים את הטנקים מגופתו של הבן שלו מהתעלה. זה היה מחזה מאוד לא מרנין. וזה היה כבר כמה ימים אחרי הפסקת האש. בקיצור, אנחנו בשלב הזה נשארנו עם דורת תמסך אחת. אבל בשלב הזה, בשעה 12 בלילה, ב-18 לחודש, הגיע סוף כל סוף גשר הגלילים. אחרי שגררו אותו ואחרי שנפתח המעבר בחווה הסינית, הוא הצליח להגיע לתעלה. ועמד על שפת התעלה וחיכה כשעה וחצי עד שסירת גרר תגיע אליו באזור הגשרים האחרים, מאזור הגשר האחר, תגיע על מנת לשמור את הראש שלו שלא יסתה. כי אף אחד לא תכנן ולא חשב שבתעלה יש זרימה. בתעלה יש זרימה של 2 מטר לשנייה. הזרימה כתוצאה מגאות ושפל בין הים התיכון לים האדום. והזרימה בשבים מסוימים מגיעה למהירות מאוד גדולה. והראש של הגשר, זה למרות שהגשר די קשיח, היה סוטה במידה ולא היו שומרים עליו, ולא היה מגיע לגדה השנייה. זה הגשר שטליק תכנן עליו, שבאבחה אחת ייכנס למים ויעבור לגדה השנייה. אחד הדברים, אחת הבעיות, שאני נדבר בטח עוד לזה. בקיצור, סירת גרר הגיעה, וגשר הגלילים עוד הגיע לצד השני, והוא נח עליו. אבל כיוון שהגשר עבר על גבי הסוללה, והסוללה היא מאוד גבוהה, היה שיפוע מאוד גדול, והטנקים הצליחו לעלות את השיפוע. הנגבשים בקושי עלו את השיפוע, הזחלמים לא הצליחו, רכב לא הצליח, תספוקת לא יכלה לעבור. ואי אפשר היה, רק טנקים ונגבשים היו יכולים לעבור את הגשר הזה בשלב הראשון. ורק אחרי 2-3 קיצרו את הגשר והשטיחו את הסוללה, ואז כבר רכב יוכל גם הוא לעבור על הגשר. זה אותו גשר הגלילים המפורסם, שבגללו בין היתר עצרו את שיקום התמסכים. בקיצור, בשלב הזה אנחנו נשארנו עם דוברת תמסך אחד, וכבר היה גשר גלילים והיה גשר הדוברות, ולמחרת בבוקר, ב-19 לחודש, התחיל להגיע גשר שלישי, שנקרא גשר צנע. אני לא אכנס למה גשר צנע, אבל אולי כן במילה אחת. גשר צנע, כי הוא נבנה בצנע, כי המפקדי הטליק שרצה את התקציבים אל גשר הגלילים, לא אפשר לבנות אותו, ולכן בנו אותו בגניבה כאן ברמת דוד, במסגריה ברמת דוד.
בנו את הגשר הזה. קיצור, הגיע חלקי גשר הצנע וחיברו אליו עוד דוברה, כי החלקים היו רק ל-70 מטר, והיה צריך לחבר אליו עוד דוברות, חיברו אליו עוד דוברות, והיו בעצם פרוסים בתעלה כבר 3 גשרים. בשלב הזה כבר לא היה צריך את דוברות התמסכים, ואנחנו התחלנו לפרק את הדוברה שבמים, הפגועה מאוד, וב-21 לחודש הצלחנו להוציא מתוך 6 תמסכים של הדוברה הזאת, כי לא הזכרתי שקודם שהדוברה יש לה 4 תמסכים, אבל 2 תמסכים נוספים הורידו את הרמפות שלה והם היו בצד, ואז יש 6 תמסכים, ורק הצלחנו להוציא מהתעלה או לנוע עם 4 תמסכים, ונענו מחוץ למצמד והגענו אל שפת אגם המר, למקום שנקרא לקקן, על שפת אגם המר, וב-21 לחודש, ונשארו עוד 2 תמסכים בתעלה, וב-22 לחודש הוכרזה הפסקת אש, ואז לקראת הפסקת האש הזאת, המצרים, כפי שתמיד זה לקראת הפסקת האש, הנחיתו אש תופת על החצר, ובשלב הזה גם נהרג סמג"ד גדוד הגישור יהודה חודדה, ובשלב הזה נשארו 2 תמסכים בחצר, ולשמחתי לא נפגעו, ואז תמסך אחד שעוד יכול היה לנסוע, גרר את התמסך השני, ושני התמסכים האלה יצאו בגאווה על גבי הגלגלים מהחצר, והגיעו גם הם ללקקן. בלקקן ליקקנו שם את הפצעים בעצם של התמסכים, והגיעו מסגרים וסגרו את החורים בטובות, ומהצפון הגיעו מצופי גומי חדשים, כי המצופים שהיו שם היו קרועים לחלוטין, ומשהו תיקנו את מה שתקן בתמסכים, והגיעו עוד 2 תמסכים שלא הגיעו אותנו לצריכה, כי הם היו בטיפול 1000 בסדנה, ובעצם עם 6 תמסכים ועוד 2 תמסכים הגענו ל8 תמסכים. ואז חיפשנו איך לעבות, ובעצם עלה רעיון להשתמש אולי בכלים המצריים, בדוברות המצריות, בשם GSP. ואיתרנו איזשהו רוסי, חייל רוסי שלנו, מהרוסים שהגיעו לארץ, שהוא היה ברוסיה חייל באותו גדוד של הדוברות המצריות, דוברות כפי שהרוסים סיפקו למצרים. והוא לימד אותנו איך להפעיל את הכלים האלה, ובעצם עברנו לגדה השנייה ואיתרנו שם בכל מיני שוחות ובמים כלים כאלה, ובעצם הבאנו אותם אלינו והחלטנו שאנחנו מקימים עוד פלוגה מה-GSP'ים האלה, מהדוברות. בשני כלים כאלה מתחברים אחד לשני ויוצרים דוברה כזאת. אבל מהר מאוד הסתבר לנו שהדוברות האלה לא יכולות לשאת את הטנקים הישראלים הכבדים ששוקלים מעל 50 טון, לעומת הטנק הסובייטי ששוקל 30 ומשהו טון, ולכן הם לא מתאימים, וזנחנו אותם ואי אפשר להשתמש בהם. אבל בשלב הזה קיבלנו הודעה שאנחנו צריכים לעלות עם 8 תמסכים על הגשר. דרך אגב, המג"ד שלי נפצע בחצר ביום הראשון כבר, וסמג"ד הקודם שלפניי שהיה במקום, הוא בעצם היה איתנו גם, והוא בעצם החליף אותו, ועלינו על הגשר, ונענו ממזרח לתעלה, לאורך האגמים המראים דרומה עד אזור ג'ניפה. אזור ג'ניפה, והיינו הפעם אמורים לצלוח את התעלה ממערב למזרח. למה? מכיוון שהארמיה השלישית הנצורה בגדה שלנו, בגדה המערבית, שעברה על גדה בערבית, לא נכנעה, וצה"ל היה אמור להכניע אותה, ותוכנן מבצע לצלוח שוב את התעלה, ובעצם לתקוף את הארמיה השלישית ולהכניע אותה. אבל כידוע, בסופו של דבר, בהתערבות של קיסינג'ר, המצרים ושל הרוסים, אז הוחלט להעביר אוכל לארמיה השלישית, ובהסכם שהיה ב-101 גם סוכם שלא יפגעו בזה, ויותר מאוחר גם הם נחלצו.
נחלצו מהכיתור. בקיצור, לפני כן, קיבלנו, בכיוון שהיו לנו רק 8 תמסכים, וזה לא היה מספיק בשביל הצליחה, אז קיבלתי הוראה לנוע אל התעלה ולהוציא ממנה 4 דוברות מצופים על גבי גרורים, ולהניע אותם לג'ניפה שיצטרפו ל8 התמסכים שלנו, ולתגבר אותם בדוברות מצופים. כיוון שאני הייתי בקיא מאוד בדוברות, אז ברור שאני הגעתי לשם, ועם המפקד שלהם, חיים מילר, גררתי אותם דרומה והבאנו אותם לג'ניפה, לאזור תעלת סואץ. בדרך סגרנו פעמיים תעלת המתוקה עם דחפורים בכדי להעביר את הדוברות, והצלחנו להעביר אותם ולהכין אותם במוכנות לצליחה נוספת. וכפי שאמרתי, הצליחה הנוספת לא יצאה לפועל לשמחתנו, ואז הוכרזה הפסקת האש וההסכם ב-101, ובשלב מסוים קיבלנו הנחיה לעלות על הגשר חזרה, כלומר לנוע חזרה אל הגשר ולחזור חזרה לגדה המזרחית. ומשם נענו על גבי גלגלים לרפידים, אבל לפני כן, כשעוד ישבנו באזור לקקן, הוחלט לעשות איזשהו כנס ניצחון כזה באזור שם, ואז באו כל שני הגדודים האחרים, ואנחנו באנו עם התמסכים, ועמדנו עם 8 התמסכים שלנו, ואריק שרון גם הגיע לשם ואמר משהו. רק של הנדסה, המסדר הזה היה... של הנדסה, כן. של הנדסה, ואריק שרון גם, ודיבר ושיבח. ובשלב מסוים קרא לי מפקד האגד, הוקם אגד, סליחה. מפקד האגד זה היה המג"ד של גדוד הגישור, אבי זוהר. הוא קרא לי והפגיש אותי עם אריק שרון, לחצו ידיים, ואריק שרון שאל אותי כמה דברים שאני אפילו לא זוכר מה, נתן לך את הכבוד הראוי. כן, נתן לי את הכבוד הראוי. כפי שאמרתי, אנחנו הגענו עם התמסכים לרפידים, המתנו שם עוד איזושהי תקופה, ולאחר מכן שחררנו את אנשי המילואים שהיו לנו, ובשלב מסוים קיבלנו הוראה לעלות עם התמסכים לכיוון זיקים, עלינו על גבי מובילים והגענו לזיקים. ובזיקים הוקם לאחר המלחמה, הוקם בית הספר לצליחה. אולי כמה מילות סיכום על מה שעשה גדוד התמסכים במלחמה. אני אומר, לגדוד התמסכים יש מקום וחלק מרכזי. הוא העביר יותר מ-120 טנקים, עשרות נגמשים, עשרות טומטים, עשרות כלי רכב ורקם אחרים. ואני רוצה לצטט בשם אומרם 2. אחד זה את הרמטכ"ל מוטה גור, להתעלות באילנות גבוהים, מה שנקרא, את הרמטכ"ל מוטה גור, שאמר במלאת 3 שנים לצליחת התעלה, עם ישראל חב הרבה מאוד לאותו קומץ קטן של אנשים. אני חושב שזה אומר הרבה מאוד. וסגנו של אריק, ג'קי אבן ושמחה מעוז, כתבו ספר שנקרא בנקודת הכובד, והם כותבים, ואני מצטט, ב-22 לחודש פונה גדוד התמסכים מהחצר, ואיתו פונה לקקן דוברת התמסך היחידה שנותרה לפלטה. כך נסתלק לו מראש הגשר שריד האחרון של גיבוריו האמיתיים של קרב הצליחה, התמסכים. אילו היו כלים יד שנייה אלה, עשויים זהב טהור ומשובצים יהלומים, עדיין לא היה ערכם מגיע אפילו לאלפית הפרומיל מערך תרומתם להצלחת קרב הצליחה ולהכרעת המצרים. אני חושב שזה אומר אמור. אולי זה לא אלפית הפרומיל, אבל אין ספק שאם התמסכים לא היו מגיעים לתעלה ב-16 לחודש, כנראה הסיטואציה הייתה שהייתה הדרג המדיני או הדרג הצבאי היו מורים לצנחנים שעברו לגדה המערבית לחזור חזרה, והשיחה הייתה מתבטלת, ואיפה היינו נמצאים בסיום המלחמה ומיישורנו מה היה מצבנו. זה גדוד התמסכים.
אני אומר, זה לא גדוד התמסכים, זה לא התמסכים, זה יותר אנשי התמסכים. זה יותר אנשי הצוותים של התמסכים, שעלו יום ולילה על התמסכים בהפגזות נוראיות, והיו חשופים לגמרי על גבי התמסך, והעבירו עוד ועוד רקם, בלי שמישהו היה צריך לכפות את זה עליהם. הם בעצם גיבוריו האמיתיים של קרב הצליחה, ואני גאה להיות המפקד שלהם. לצדק. טוב, אני רוצה מכאן להמשיך בעצם אחרי שאנחנו... אז אני אשאל שאלה עכשיו, אוקיי. שאלת ביניים. באמת, את התופת של חצר הצליחה, מי שלא היה שם קשה לי להבין. בכל אופן נגמרה המלחמה, ואתם חוזרים לשגרה. איך המעבר הזה, מאותו הר געש שהיה חצר הצליחה בכל התיאורים שתיארת, לבין חיים של שגרה פתאום, בהמשך כאילו, בלי איזו הפסקה באמצע. קשה לי לומר את זה היום. תראה, כפי שאמרתי קודם, בחצר הייתי די אטום. כלומר, המאורעות מה שהיו שם לא רוצה להגיד שלא השפיעו עליי, אבל זה עבר די לידי. וכשחזרנו לזיקים, ברור שהייתי מאוד מבסוט, כמו כולם, שהמלחמה נגמרה. והמשכנו את השגרה, אין מה לעשות. גדוד התמסכים בעצם היה בסיס להקמתו של בית הספר לצליחה. גם קיבל את אותו השם, בית הספר לצליחה 634, כמו... לא, סליחה, אני לא ארפה בנקודה הזאת, אני צריך להבין את המעבר הנפשי הזה. כן. כי את הספר כתבת, נדמה לי ב-2011, הוא הודפס. כן. זאת אומרת, 30 שנה או משהו אחרי המלחמה. רק אז פתאום עלה בך הצורך לספר את כל ההיסטוריה, את כל מה שקרה. לפני זה לא. עכשיו, התופעה הזאת חוזרת. אנשי האוגדה של מוסא פלד, שירדו ממלחמה נוראית, גם ברמת הגולן, ישבו 6 חודשים בסיני, לא דיברו על מה שקרה להם ברמה בכלל, רק אחרי 30 שנה. זאת אומרת, יש פה איזה מנגנון טבעי של נפש האדם שהיא עושה לו את המקלץ' כזה, שמסדר את העניינים. תראה, אני דיברתי. לא אגיד שלא דיברתי, אבל לא דיברתי על הדברים הנפשיים. דיברתי על האירועים, על מה קרה, מה היה, מה עשינו, מה היה צריך לעשות. את כתיבת הספר כתבתי כשהטריגר היה איזשהו כנס 30 שנה לצליחת התעלה. ואז באו אליי חיילים ומפקדים ואמרו, כמה אתה מוכרח לכתוב את סיפור גדוד התמסכים. התחלתי לכתוב את סיפור גדוד התמסכים ככה לעצמי בהתחלה, ואחרי זה ראיתי שזה קורה מעוף וגידים, ואני מספר את סיפורי האישי ונושא הדוברות וכל מה שהיה מסביב. ומזה בעצם התפתח הספר למה שהוא נוצר בסוף. אבל לא נכנסתי לנבחי הנפש, מה שנקרא. זרמת משהו. כן. טוב, תמשיך בבקשה. טוב, כפי שאמרתי, הגענו לזיקים והקמנו את בית הספר לצליחה. אני הייתי סגן מפקד, כשמי שהיה מפקד זה היה ישי דותן, והתחלנו לאמן את יחידות הצליחה והתחלנו לאמן יחידות אחרות, ואז עוד לא היה ברור שיש שלום עם המצרים, למרות שגם כשסאדאת הגיע, אז זה היה תהליך שעדיין עוד לא הבינו שהנה אנחנו הולכים לתהליך של שלום ברור. ואימנו את היחידות, והיו לנו גם הרבה לקחים מהמלחמה עצמה, בעיקר סביב נושא גשר הגלילים, סביב נושא הדוברות והגרורים והשקות, ובעצם לי, כשהיה לי הרבה מאוד ניסיון בעניין, היה מקום מרכזי בנושא. זמן קצר לאחר, כלומר הייתי כחצי שנה מפקד בית הספר, ולאחר מכן הפכתי לקצין אג"ם של אגד צליחה, ועסקתי בנושא של תכנונים מבצעיים. ג'קי אבן היה בזמנו, אחרי כן מפקד אוגדה של אריק שרון, מפקד אוגדה 162, אוגדה 611, והתחילו תכנונים מבצעיים שבמידה והמלחמה עוד פעם תתפתח ועוד פעם יצטרך לצלוח את התעלה.
ולקחתי חלק בעניין כקצין אג"ם של האגד. ויותר מאוחר הפכתי לקמב"ץ בקדר, קצין המבצעים של חיל ההנדסה. ושם יש איזשהו סיפור מאוד מעניין שהיה בשבילי איזשהו ציון דרך, וזה מבצע אנטבה, שלא לקחתי בו חלק, ועל כך תחושתי מאוד גרועה הייתה. מבצע אנטבה, כפי שידוע, היה פועל יוצא של חטיפת מטוס אייר פרנס לאנטבה. ואני כקצין המבצעים של חיל ההנדסה נשלחתי על ידי קצין אג"ם של חיל ההנדסה לסירקין, להביא לאנשי סיירת מטכ"ל ואנשים אחרים שהתארגנו למבצע, להביא להם אמצעי חבלה ולתדרך אותם ולבדוק שהם משתמשים באמצעים כמו שצריך. היו כל מיני אמצעים שבאבטח יוצרו והתאימו לקראת המבצע הזה. וכשהגעתי לשם, בעצם נקלעתי שם. לא יכולתי לצאת בגלל ביטחון השדה, שאי אפשר היה לצאת משם בגלל הסודיות של העניין. אבל אני רוצה לומר לכם שכל כך לא האמנתי שמה שאני רואה ומה שמתאמנים שזה יצא לפועל, שאפילו לא עלה לי במחשבה שאולי כדאי לי לקחת חלק במבצע. אני כמעט בטוח שאם הייתי פונה לאורי סגי או לקצינים אחרים שהכרתי שם, ואני חושב שחלקם העריכו אותי מאוד, גם כקצין הנדסה, אז אולי הייתי מצליח להשתבץ באחד הכוחות. אבל לא עלה על דעתי שמבצע כזה בכלל לא עומד. וכשבשלישי ליולי, כשראיתי את המטוסים יוצאים משם ואנשים ממריאים למבצע, גם אז עוד לא פקפקתי אם בכלל המבצע הזה יצא. ואז כבר יצאתי הביתה, וברביעי ליולי, דרך אגב, זה היה יום ההולדת שלי, וזה גם היה יום ההולדת 200 של ארצות הברית. וכששמעתי שהמבצע הזה בוצע והצליח, תפס את זה ואמרתי שאני דבר כזה לא יקרה לי בחיים. שעוד פעם יש מבצע, אין סיכוי שאני לא לוקח בו חלק. ובהמשך, תכף אגיע לזה, זה היה בשבילי ממש ציון דרך. ומכאן אני עובר לתפקיד הבא שקיבלתי, שהייתי בו, זה תפקיד של מפקד בית הספר לצליחה. עכשיו שוב, בית הספר לצליחה, למרות שהייתי סגן מפקד בית הספר לצליחה, כמפקד, אז הייתה לי היכולת להשפיע ולגרום שהתורה והתפיסה שלי תתממש. והפעילות בית הספר הייתה מאוד אינטנסיבית באותו זמן. אימנו את כל חטיבות הצנחנים וחטיבות החי"ר וחטיבות הטנקים ואת חיילי ויחידות אגד הצליחה. פעילות מאוד מאוד אינטנסיבית. בשלב מסוים, באחת השבתות שהייתי בבית, אני שומע ברדיו שמחבלים נחתו בחוף הים, אם אני לא טועה, וזה היה מה? מכמורת. באזור מכמורת שם, כן. נחתו, הרגו בדרך איזושהי צלמת שהייתה שם, הגיעו לכביש החוף והשתלטו על אוטובוס של אנשי אגד, והגיעו עם האוטובוס לצומת הקאנטרי קלאב, ושם התפתח קרב מסוים עם כוחותינו, עם אנשי הביטחון, ובקיצור התוצאה הייתה עגומה מאוד, שהיו שם בנות 31 הרוגים ו71 פצועים, ודבר כזה אמרתי לעצמי למחרת בבוקר, כשנסעתי ליחידה ביום ראשון בבוקר, אין סיכוי שעוד פעם חיל האוויר יפציץ באיזשהו מקום. הולכים לצאת לפעולה רצינית ביותר. הגעתי בוקר ליחידה ואמרתי, אנחנו לא נפספס, למרות שבית הספר לצליחה במבנה שלו בנוי ממדריכים, וחלק גדול מהם בכלל לא אנשי הנדסה, חלק גדול מהם זה אנשי סיירת מטכ"ל, אנשי נפלי סיירת מטכ"ל, נפלי קורס חובלים, נפלי קורס טייס, הם המדריכים. האנשים האלה הגיעו אליי, אנשים מצוינים, נהדרים, הגיעו, אבל חלקם אפילו לא עברו הכשרה של קציני הנדסה. אבל אמרתי, לא יכול להיות שלא ניקח חלק. הרמתי טלפון למפקד החיל לקמב"ץ, ואמרתי לו, איפה אנחנו בעניין? אמר לי, אין סיכוי.
מי אתם בכלל? אתם לא אנשי הנדסה, אתם לא תיקחו חלק. אמרתי, לא יכול להיות. נסעתי לתל אביב, במפקדת החיל, נכנסתי לקצין אג"ם שמכיר אותו, ישי דותן, ואמרתי לו, ישי, אנחנו לוקחים חלק במבצע. ישי אמר לי, לא יכול להיות, אבל לא נעים ממני, ואמר לי, תן לי לחשוב. קיצור, באתי ונתננתי לו ולא זזתי ממנו, עד שהוא אמר לי, אוקיי, בסדר. והצגתי לו את היכולת, מי אני יכול לגייס, מי יכול לקחת מהאנשים שלי, ומה אני יכול לבנות, ואיזה כוח. בסוף אמר, בסדר, תיסע עם הכוח לצפון, לאזור קריית שמונה, שם מתרגלת לחטיבה על בסיס בה"ד 1 של דורון רובין, שהיה מפקד בה"ד 1, ותהיה כוח ההנדסה שלהם. הגעתי לשם, לא היה לי אמצעי חבלה אפילו, שלחתי במקביל לאבו חנזיר ברמת הגולן, למצבור שם שיביאו לי אמצעי חבלה, לא היה לי ציוד חבלה, וקיבצתי מפה לשם, היו לי 3 נגמשים ביחידה, לקחתי את לא נגמשים, זחלמים, לקחתי והעליתי אותם על כלי רכב והבאתי אותם לצפון איתי, והצלחתי לגייס מתוכי 35 אנשים טובים שזה היה הכוח שלי. בקיצור, הגעתי אל דורון וקיבלתי מדורון משימה ואמר לי, אנחנו הולכים ברגל, נכנסים למחרת בבוקר, עוברים את הגבול ללבנון, צועדים ברגל ובשלב מסוים אני אראה לך ואתה הולך לבדוק ציר ממוקש, כשוודאי שהוא ממוקש, על מנת שלמחרת בבוקר נגבשים וזחלמים יוכלו להיכנס ונוכל משם להמשיך רכוב. אוקיי, תדרכתי את הכוחות, חילקתי את הכוחות לשני כוחות משנה, והתחלנו לנוע בלילה. נכנסנו באזור מרגליות, חצינו את הגדר, דרך אגב, הימים לפני כן היו ימי גשם נוראים, והוודיות היו חלקים ורטובים, ונענו עם ציוד חבלה ומיקוש, ציוד חבלה, ונענו בוודיות והגענו, ושם מסוים בלילה דורון אומר לי, זה הציר. עליתי על הציר ופרסתי, ארגנתי את הכוח, כוח אחד, כוח שבודק עם מגלי מוקשים ועם דקרים את הציר, וכוח שני שמאבטח מימין ומשמאל לציר. בשלב מסוים הגענו למין דייק כזה, שמתחתיו יש טרסות ועמק מתחתיו. זה מוצב של המחבלים שנקרא רבת התלתיד שהיה שם. והסבר שכוחות של דורון שהיו על רבת התלתיד הניסו משם את המחבלים. אנחנו נעים ובודקים, ובשם מסוים המחבלים שנסו התחילו לירות עלינו. והיה קשה מאוד לאתר אותם, ונתתי פקודה לאנשים לשפר עמדות, להשיב אש ולשפר עמדות לכיוון הטרסה, כדי שנוכל לראות אותם. ואז ראינו ש3 מחבלים נעים שם, ירינו על 2, הרגנו 2, ומחבל שלישי רץ מתחת לטרסה, שאני שכבתי, פתאום אני רואה את המחבל מתחתיי, קפצתי עליו על הנשק ולקחתי לו את הנשק, והוא היה עמום מהעניין. הסתבר לנו אחרי שבדקנו את הכוחות שלנו, שחייל שלנו מחילופי האש נהרג, חייל בשם רוני חכים. רוני חכים בא, הסבא שלו היה אליהו חכים. אליהו חכים יחד עם אליהו בית צורי, היו השניים שהתנגשו בשנת 1942 נדמה לי, בלורד מוינהן. לורד מוינהן היה שר המושבות שהיה אחראי על הספר הלבן, שמנע את עליית המעפילים לארץ. והם התנגשו בו והרגו אותו, והם נתפסו במצרים אחרי שהם הרגו אותו. והם הועלו לגרדום. כשהם שרים את התקווה, הם הועלו לגרדום. קיצור, רוני בא ממשפחה מיוחסת ומיוחדת. הוא גם היה אחד החיילים הטובים, הוא היה סמל ראשון במדור סירות גומי אצלי. אבל כשרוני נהרג, לא הייתה ברירה, גם לא היה לי רופא במקום. היה לי חובש, החובש אומר לי, תשמע, נכנס לו כדור מפה, יצא מפה, ואני לא יודע לקבוע את מותו. אמרתי לרוני, בוא תן לי, אני הסתכלתי, ראיתי שהוא הרוג בטוח, ואז אמרתי, אין מה לעשות, שמנו אותו על אלונקה, אבל המסיבה הייתה לפנינו, היה צריך לבדוק את הציר, והמחבל שירה ברוני קשור בחבל ונע איתנו. וככה אנחנו נעים כל הלילה
שרוני על אלונקה וסוחבים אותו, והמחבל איתנו קשור בחבל. גילינו בדרך מוקשים, פינינו, פוצצנו מוקשים, עד שהגענו לקצה ציר הבדיקה, ושם יכולנו גם לפנות את השבוי וגם את רוני. וגילינו עוד מוקשים באזור הזה, כבר באזור שלא היה, ופתאום קיבלנו ידיעה שיש נגמשים עלו על מוקשים בכניסה לכפרה טייבה. הגעתי לשם וראיתי שעל הכביש עומדים 3 נגמשים שהחיילים שלהם ברחו, והנגמש הראשון יושב על מוקש. אמרתי לנהג, תעלה, אני יוצא אותך מזה. פחד, לא רצה. בסוף עלה המפקד ונכנס לתא הנהג, וכיוונתי אותו והורדתי אותו מהמוקש ופוצעתי אותו המוקשים והמשיכו הלאה. בהמשך קיבלתי משימה מדורון, כבר סיימנו את השלב הזה, משימה. למחרת התוכנית הייתה לכבוש את המוצב העיקרי של המחבלים באזור אנדוריה. אנדוריה הייתה צומת שדרכה הייתה צריכה לעבור גם אוגדה 36 של קהלני. והיה צריך לכבוש אותה, ודורון רובין עם החטיבה היה צריכים לכבוש אותה. אבל הציר לשם, ציר הכביש לשם היה מפותל, והוא עבר כשהיו בו בורות עיקוש. בורות עיקוש זה בורות שנבנו עוד בתקופת הבריטים. והציר נבנה, תוך כדי זה שבנו את הבורות עיקוש, בורות בעומק של 4 מטר, שתוכננו לשים בתוכם חומר נפץ, ובמידה והאויב, ואז דרך אגב האויב היה האויב הנאצי, שהיה צריך להגיע לכיוון ארץ ישראל, והבריטים בנו את הציר הזה נגד הנאצים. קיצור, המחבלים מילאו בבורות העיקוש האלה כנגדנו, בכיוון ההפוך. מילאו אותם חומר נפץ, ואני הייתי צריך להגיע לשם ולנטרל את הבורות האלה. קיצור, קיבלתי מדורון כוח סיוע של העורב של חטיבת הנחל עם 3 נגמשים. העליתי את האנשים שלי, חילקתי את הכוח שלי ל3 כוחות. כוח אחד העיקרי היה איתי, כוח שני היה לנו, חששנו מאוד שגם הגשר על הנחל הסלוקי, גם הוא ממולכד. ובניתי כוח אחד שהיה צריך ללכת מסביב ולהגיע אל הגשר עם בחור בשם צביקה וויט. ואני עם הכוח העיקרי הייתי צריך לנוע לכיוון הבורות עיקוש. וכוח שלישי השארתי בתחילת הציר עם דחפור D7, שבמידה ותהיה בעיה על הציר אפשר להביא את הדחפור ולטפל. בקיצור, נעתי ב3 הנגמשים, בשם מסוים הורדתי את צביקה שינוע לכיוון הסלוקי, ואני נעתי עם הכוח, ועם דמדומים ראיתי שאני נמצא מאוד גבוה מעל הציר, אבל את הציר לא ראיתי, אבל ראינו שכל השטח מרובד בסירה קוצנית ובאבנים, וכשאנחנו מתקרבים אז האבנים מדרדרות ועושות רעש נוראי. אז אמרתי למ"פ של העורב, שישאר למעלה עם יתרת הכוח, ולקחתי איתי קצין צעיר בשם אייל נווה, והתחלנו לרדת רק שנינו בזהירות, לאט לאט בשקט, והגענו מעל בורות העיקוש, שיש שם ציר חתוך, וזה היה גובה של 2.5-3 מטר מעל בורות העיקוש, אולי יותר אפילו, ואמרתי לאייל, תשמע, בואו שנינו, וראינו למטה את החוטים נכנסים לתוך בורות העיקוש, ובאחורי הפיתול הם ממשיכים הלאה, ולא ראינו לאן. אמרתי לאייל, תשמע, אני אתן את האות, שנינו קופצים למטה, וחותכים את הכבל. זה כבל חשמלי היה, ונתתי לו הוראה, שנינו קפצנו למטה, אייל חתך את הכבל, ואמרתי לאייל, אוקיי, בואו נמשיך לנוע לאורך הכבל, אבל לפני כן אמרתי למ"פ של העורב, תרדו למטה, תתחילו לרדת למטה. הבורות מנוטרלים, והתחלנו לנוע לאורך הכביש, ואחרי בערך 150 מטר ראינו מין מערה בתוך צלע הכביש, שבתוכה ישבו קודם המחבלים,
ראינו שם פיתות וכזה שהם אכלו וברחו כנראה, אולי הם שמעו אותנו, וליד זה עומד מצבר עם 2 החוטים, לגעת בו ולהפעיל את הבורות עיקוש. בקיצור, זרקנו את המצבר לוואדי, ועלינו חזרה למעלה. אז הכנסתי אנשים לתוך הבורות עיקוש, והוצאנו מתוך כל בור עיקוש כ-160 קילו חומר נפץ. היו שם מעל 300 קילו חומר נפץ, אם זה היה מתפוצץ, והציר כבר לא היו מוצאים שום דבר. בשלב הזה מודיע לי צביקה וויט שיורים עליו מכיוון הסלוקי. אמרתי לצביקה, תשמע, תישאר במקום, אל תמשיך, אני אגיע לסלוקי. ולקחתי את האנשים עם המ"פ של העורב, והתחלנו לנוע על גבי הכביש לכיוון הסלוקי. ועצרתי אותם בערך 50 מטר לפני הסלוקי, ואמרתי, תשמע, חושך, לא רואים שום דבר, היינו נצנוצים מהאזור. ואמרתי לו, תשמע, הברירה היחידה, בוא ניתן מכת אש, ואחרי זה אני ואייל נלך לבדוק את הגשר. בקיצור, פרסתי את כולם, נתנו מכת אש, אמרתי להם חדל, ונענו אייל ואני לגשר. בדקנו את הגשר, וראינו שהגשר לא ממולכד, והורדתי את הכוח אל הזה, ונתתי לאייל, לצביקה הוראה לחבור אלינו. בשלב הזה, הכוח של דורון עלה לכיוון אנדוריה, אבל לפני שהוא עלה לכיוון של אנדוריה, הם הפעילו ארטילריה וריקטו את אנדוריה. אבל הפגזים נפלו עלינו. כבר מתחת לאנדוריה נפלו עלינו. ואני ישבתי בוואדי, מנסה ליצור קשר. בוואדי לא היה לי קשר, כי היינו מקום נמוך. בקיצור, לא הייתה לי ברירה, סילקתי את הכוח משם ואלינו. ויותר מאוחר, אחרי שהארטילריה הפסיקה, ודורון הגיע עם הכוח לאנדוריה, אנחנו המשכנו הלאה והגענו לאנדוריה. שם הייתה לנו משימה נוספת שהיינו אמורים לעלות על מסוקים ולטוס לחצביה ולהשתלט על חצביה, אבל לשמחתי ברגע האחרון העסק נגמר. ואז נגמר המבצע ויצאנו החוצה, ובעיקרון היינו צריכים לחזור חזרה לזיקים. אבל אמרתי, אולי נמצא לי עוד משימה. ונסעתי לכנען, למפקדת הפיקוד, ושם ניגשתי למענ"פ, קצין הנדסה הפיקודי, שגם אותו הכרתי, אנחנו תמיד נפגשים כולנו, אותם אנשים, אל אבי זוהר שהיה שם המענ"פ, קצין הנדסה, ושאלתי אותו אם יש לו משימות בשבילי. אז אמרתי, בטח, יש לי משימה, אני צריך מישהו שיסרוק לי את כל הצירים מאל חיים, כל אזור אל חיים, שכחתי עוד את שמות היישובים שם, על הרכס. בקיצור, לקחתי את הכוח שלי ובניתי כוח והתחלנו לסרוק את הצירים. במשך יום סרקנו את הצירים וראינו לא מצאנו שם דברים משמעותיים, ולאחר מכן חזרנו לזיקים. זה סיפור מבצע ליטני. אחרי סיימתי את תפקידי בבית הספר לצליחה, ואז ביקשתי לחזור לחיל הנדסה רגיל, כי רציתי לנגן, וקיבלתי את התפקיד, אני חושב, הכי נחשק שאפשר היה, להיות קצין הנדסה של רמת הגולן, של אוגדה 36. ואורי סגי היה מפקד האוגדה, ואני הגעתי אליו, והיו לי 1.5 שנה באוגדה מאוד אינטנסיבי של בניית מוצבים, של בניית עלות נ"ט, של מיקוש, וגולת הכותרת אולי הייתה טיפול בשלג. בזמנו האחריות על פינוי השלג לחרמון ולצפון רמת הגולן הייתה עליי. זה היה סיפור לא נורמלי, היו לי סיפורים של מעניינים אבל לא אכנס אליהם עכשיו. בקיצור, 1.5 שנה מאוד אינטנסיבית ברמת הגולן. סיימתי תפקיד כקצין הנדסה של אוגדה 36, והגעתי לתפקיד של סגן מפקד אגד צליחה. וכסגן מפקד אגד צליחה, כמה ימים אחרי שהגעתי, פתאום מודיעים לי שאני צריך להכין במהירות דוברה בזיקים, כי יש איזשהו ברוך גדול מאוד לחיל הים. ואז הסתבר סטיל של חיל הים שהגיע דרך תעלת סואץ ועלה לכיוון אילת,
עלה על החוף הסעודי, והתלבש על הריף בחוף הסעודי, ולא הצליח לרדת ממנו. ואני הייתי צריך להעביר דחפורים מהחוף שלנו לחוף הסעודי. אבל ברגע האחרון חיל הים, ואז אמרתי, וואלה, אני עכשיו הולך לתקוע את חיל הים. לא סיפרתי קודם, כי היה לי סיפור עם חיל הים, שהם חילצו אותי מאיזשהו ברוך שהיה לי באזור שקמונה. חבל שלא סיפרתי, אבל אני כבר לא אספר אותו עכשיו. אמרתי, הנה כאן אני הולך להחזיר את החוב לחיל הים. אבל לצערי חיל הים צריך להשמיש סטיל ישן והעלה דחפור עליו, שבעצם הוא זה שחילץ את הסטיל מהחוף הסעודי. היה תרגיל גיסי, היה בפיקוד דרום, תרגיל צליחה גיסי באזור שטח הרועיפה. ואנחנו השתתפנו בו, ובמסגרת התרגיל אהוד ברק, שהיה מפקד אוגדת הצליחה, לא היה מבסוט, אני אגיד את זה בעדינות, ממפקד האגד. ואני הייתי סגן מפקד האגד. ואהוד ברק אמר לי, עמיקם, אתה בשלב הזה, אתה זה שמתדרך אותנו. ואני תדרכתי אותם לקראת הזה, ובסוף התרגיל, אהוד ברק ודן שומרון, שהיה אלוף הפיקוד, כינסו את הקצינים הבכירים באגד, אני לא הייתי ביניהם, והם אמרו מה שאמרו, לא משנה, ואהוד ברק השפיע על דן שומרון, ודן שומרון פנה אל הרמטכ"ל, שהיה רפול, והרפול הדיח את מפקד האגד. ואז היה צריך למנות מפקד אגד חדש, היה ברור לי שאני קצין צעיר עדיין, ובקושי השתפשפתי, והיו בחיל הנדסה קצינים ותיקים ממני בהרבה, והכהנר בטח שלא היה איש צליחה, הוא בטח ייתן להם קרדיט לפניי, אבל הסתבר בישיבת המינוי מפקדים במטכ"ל, אז אורי שגיב ודן שומרון המליצו עליי, ואני בסופו של דבר מוניתי למפקד האגד, מפקד אגד צליחה. ומוניתי לפקד האגד, ואז קיבלתי גם על אחריותי את זיקים, את הספר לצליחה. כי קודם, בית הספר לצליחה היה שייך, כבית הספר היה שייך למפקדת החיל, אבל בית הספר לצליחה עובר בעצם גם לאחריותי, ושוב יכולתי לממש שם את הדברים אבל זמן קצר, בערך חודש אחרי שמוניתי למפקד אגד, יצאתי לקורס מח"טים. מצנע היה מפקד קורס מח"טים, ובקורס מח"טים היו דמויות מאוד ססגוניות, כולל מי שהיה יותר מאוחר מפקד ראש המוסד, תכף אני זוכר בשמו, ועוד כמה אנשים, מאיר דגן, שהיה חניך בגדוד, בקורס יחד איתי, ורן, חבר כנסת, רן כהן, חבר הכנסת, היו כמה ועוד כמה אנשים מאוד מעניינים. עכשיו, הקורס הזה, מכיוון שהאזור החם היה באותו זמן לבנון, אז רוב התוכניות בקורס שעליהם ישבנו ודיסקסנו, היו תוכניות בלבנון. ואז עלתה תוכנית אורנים גדול ואורנים קטן וכל הנושא הזה. ומצנע כמפקד הקורס דרבן אותנו בעצם להגיד ולדבר, והיו כל מיני כאלה עם פה גדול שיכלו לתת כל מיני חוות דעת על זה. אבל נגמר הקורס ולא עבר הרבה זמן, ויצאנו למלחמת לבנון הראשונה. ובעצם אותם תכנונים שעליהם אנחנו תכננו, אז יצאו לפועל בצורה כזו או אחרת במלחמת לבנון. אבל בלבנון יש הרבה מאוד מכשולי מים. יש את הליטני, יש את הזהרני, יש את הוואלי. כלומר, הרבה מאוד מכשולי מים שיכולים לעבוד בים בזמן שכוחות נכנסים פנימה. ואפילו עד די כך שהיה חשש שהמחבלים יפוצצו את הסכר על גבי אגם קרון, ואז המים ישטפו את הליטני ובעצם יחסמו את כוחותינו. היה חשש, ולתוך זה התארגנו. ואני כמפקד העיר קיבלתי את המשימה של כוננות לגישור הליטני.
לצורך כך גם קיבלתי פלוגת גשר ביילי, ואני הכנתי 6 דוברות באזור הקישון, שבמידה ותהיה בעיה של הצפה, שהדוברות יוכלו להעביר כוחות בעצם לשני צידי הליטני, בים, לנוע בים ולהעביר כוחות. ובנוסף לזה הכנתי גישרונים, גם גישרוני כלובים וגם גישרונים אחרים, וגייסתי אנשים, והיינו מוכנים לצאת למסיבה. וכשהתחילה המלחמה, התכנסנו באזור מצפון לנהריה, והתחלנו לרכז כוחות שם, גייסתי אנשי מילואים, וביום שפרצה המלחמה והכוחות התחילו להתקדם, אני אמרתי, אני מוכרח ללכת לראות, להיכנס פנימה, ולקחתי ג'יפ ונסעתי עם הג'יפ. יש בעיה? לא, דבר. ונסעתי עם הג'יפ לכיוון הליטני, על ציר החוף, והגעתי לקסמיה, לגשר קסמיה שפוצץ על ידי חיל אוויר כמה חודשים לפני כן, וראיתי שבמקום חייבים להקים גשר ביילי, ומצאתי גם מדרום לו איזושהי מעבורת שאמרתי אולי אפשר גם אותה לגשר. וכשחזרתי ארגנתי את הכוח ואמרתי אני מוכרח לצאת מוקדם בבוקר, כי ראיתי שציר החוף היה עמוס כלי רכב, היה פקוק לגמרי, ואמרתי אם אנחנו נצא מאוחר לא נגיע. הסיפור של ציר עכביש היה מול העיניים שלי, והלקח של ציר עכביש היה מול העיניים שלי. אמרתי, חייבים לצאת מוקדם. כבר ב-4 בבוקר התייצבנו בראש הנקרה, ועברנו, והתחלנו לנוע, ועד דנו על צור, ומצור הציר היה פקוק והיה קשה מאוד לנוע, והגענו לקראת אחרי הצהריים לאזור הקסמיה על גבי לליטני, והתחלנו להקים גשר ביילי על גבי הליטני. פלוגת הגישור התחילה להקים גשר ביילי, ובמקביל לזה הקמנו גישרון כלובים גם כן על ליטני בצד, על מנת שכוחות יוכלו לעבור בינתיים עד שהגשר יהיה מוכן, או בהמשך יוכלו לעבור על גבי הגישרון הזה. למחרת בבוקר עם שחר כבר הגשר הביילי היה מוכן והיה בנוי לתפארת, שעל הגשר יכלו לעבור לא רק כלי רכב אלא טנקים על גבי מובילים אפילו. בשלב הזה קיבלתי משימה מקצין ההנדסה הפיקודי, ואמר לי חייבים להכשיר שדה נחיתה באזור אנצר, באזור רמת לבטיה, באזור אנצר. עליתי לשם עם כלי צמ"ה מתאימים ועם מפקד בית הספר לצליחה, ונתתי לו את המסיבה והכשרנו שם שדה נחיתה. ולקראת ערב כבר הרקולס ראשון נחת שם. השדה נחיתה הזה היה שדה נחיתה הישן של הבריטים, שהמחבלים חרשו אותו מכיוון שהם פחדו שבבית שכוחותינו ינחתו בו. והיה צריך לפלס אותו, והיה צריך לפוצץ איזשהו מבנה שהפריע לנחיתת המטוסים שם, והכשרנו את המקום. קיבלתי אז הנחיה מקצין הנדסה הפיקודי להיות אחראי על הציר מראש הנקרה עד צידון. וקיבלתי הרבה מאוד כלי צמ"ה לצורך העניין. אבל הרגשתי שאני לא ממצא את עצמי. ואז לקחתי איתי את הקמן ועם שני הנגמשים ועם הנגמשי הפיקוד שלי, ונעתי לכיוון צידון. וצידון באותו זמן הייתה לחימה בצידון, ומי שניהל אותה זה מפקד אוגדה 91, איציק מרדכי, שישב על בניין בפאתי צידון, בניין עם 12 קומות, למעלה מהבניין הזה למעלה ניהל את הלחימה בתוך צידון. התרתי את המקום והגעתי עם הנגמשים לשם, והתחלתי ועליתי למעלה באין סוף מדרגות לקומה ה-12, ושם פגשתי את איציק מרדכי ואמרתי, איציק, אני מחפש משימות. איציק אמר לי, נפלת לי מהשמיים. הוא אומר לי, תשמע, יש לי משימה שלך, אבל בוא תגיד לי מתי יכול לבצע אותה. הוא אומר לי, אני רוצה שאתה תקבל את הגזרה בין הליטני לזערני, ותהפוך לחטיבת חי"ר מרחבית ותשלוט על הגזרה הזאת. הוא אומר ליחידה, הגזרה הזאת עדיין שורצת מחבלים, והמשימה שלך לעבור כפר-כפר, ולהוציא את האנשים, את הגברים מהכפר, ולתחקר אותם. בקיצור, קיבלתי מאיציק ואמר, אתה מקבל לצורך העניין את הכוחות שלך,
ומהמענ"פ קיבלתי עוד גדוד הנדסה, בפיקוד אביגדור קלנר, מי שהיה מנכ"ל אזורי ביותר מאוחר, הוא היה המג"ד של גדוד ההנדסה, וקיבלתי פלוגת צנחנים, סיירת של פלוגת צנחנים מילואים, וקיבלתי 5 צוותי חוקרי שבויים, ושני נגבשים עם מרגמות, ובסוק להקפצת כוחות. בקיצור, אמרתי לאיציק, אוקיי, אני מקבל עליי את המסיבה, ולמחרת קיבלתי את האחריות על הגזרה, ובמשך שבוע ימים, יום ולילה, עבדנו כחטיבת חי"ר, כאשר הגזרה שלנו הייתה נהר הליטני מדרום, נהר הזהרני מצפון, הים ממערב, ורמת נבטיה, הבופור ממזרח. בקיצור, כל יום נענו, נכנסנו לכפרים, הוצאנו את הגברים, חוקרי שבויים חקרו אותם, הוצאנו אמל"ח, ריכזנו אמל"ח, והיה שבוע ללא שינה. בנוסף לזה, כאשר נכנסו לצור, לאחד מחנות הפליטים מסביב צור, נלקחו בשבי מג"ד נחל ו3 חיילים שלו. והיה חשש שהמחבלים נמצאים בגזרה שלנו ומובילים אותם צפונה. ואז בלילות הייתי משכיב מערבים בפתחי הוודיות, השכבתי מערבים בפתחי הוודיות על מנת למנוע את המעבר. אבל הסתבר כנראה שהם כבר עברו קודם, ואחד החיילים הצליח לברוח, והמחבלים רצחו בסופו של דבר את המג"ד וחייל נוסף. זהו, אחרי שבוע הגיעה חטיבת חי"ר מילואים והחליפה אותנו שם, ושוב הייתי ללא משימות. ואז גם קיבלתי הוראה לשחרר את אנשי המילואים, ואז נאמר לי שיש תכנון מצפון לביירות, ולצורך זה כנראה יצטרכו דוברות. ואז אמרתי, אבל הדוברות הקטנות האלה לא יכולות, ואז אמרתי שצריך לעשות דוברות גדולות, דוברות 20, דוברות שכל אחד מהם יודעת לעשות על גבה 3 טנקים, ולא הדוברות הקטנות שנושאת על גבה רק טנק אחד. ואז חיברנו כל 2 דוברות קטנות, ובנינו 3 דוברות גדולות של 20 מצופים, עם 4 מנועים כל אחת, וכיוון שהיינו ליד המספנות בקישון, גם אנשי המספנות בפעולה מאוד נמרצת, חיזקו לנו בעזרת רלסים את הדוברות שיוכלו לשוט בים, אבל היינו צריכים לקבל גם את אישור חיל הים. אז אני נסעתי לתל אביב לרמ"ח מבצעים באותו זמן שהיה אורי שגיא, וישבתי איתו ועם אנשי חיל הים, והיה צריך לשכנע את אנשי חיל הים שאנחנו יכולים עם הדוברות האלה לבצע את המשימה. בסופו של דבר, בסיוע של אורי שגיא, אנשי חיל הים השתכנעו וקיבלנו את האישור לבצע את המשימה. במקביל לזה, אני הגעתי לביירות וחיפשתי עוד מה לעשות. דרך אגב, בית הספר לצליחה, אחד מהכוחות שלי, אחרי שהוא סיים את משימתו, הגיע וקיבל משימה כגדוד הנדסה במסגרת חטיבת הצנחנים של בית ספר חטיבת 96, חטיבת הצנחנים 96, והמשימה שלו הייתה להיכנס בכיבוש ביירות, להיכנס לביירות מדרום. והם עשו את זה, הם עבדו בצורה יפה מאוד במסגרת החטיבה, והסייעו בכיבוש לכניסה לביירות מדרום, דרך שדה התעופה. ולאחר מכן הם התמקמו בתוך ביירות, במערב ביירות, ועשו סריקות שם, סיורים כל בוקר לפתיחת צירים. אני הגעתי לביירות להם מדי פעם, והגעתי לבעבדה, למפקדת לארמון מבעבדה, שם ישבה האוגדה, וחיפשתי מה לעשות שם. שם פגש גם את רן כהן, יושב ויורה המפ"בניק הזה, ממרץ שיורה על ביירות בלי סוף. בלי רחמים. מה? בלי רחמים. בלי רחמים, כן. אני אומר לו, רן, זה אתה. קיצור, ושם פגשתי גם את מפקד
קצין הנדסה של הגיס של דן שומרון, והוא אמר לי, תשמע, עמיקה, יש כאן איזה סיור שיוצא להרי סנין, על מנת לבדוק שהוא ציר, במידה ונכנסים מצפון לביירות, ציר לכיוון הסורים בהרי סנין. ואם אתה רוצה להצטרף אליו, אבל צריך בגדים אזרחיים, כי אתה נע עם הפלנגות ובמקומות אזרחיים, ואסור שתהיה עם מדי צה"ל. בקיצור, איכשהו השיג לי והשגנו לי ולקמן שלי בגדים אזרחיים, ואיתנו היו גם 3 אנשים של סיירת מטכ"ל, ביניהם עומר בר-לב, שבדיוק סיים תפקיד של מפקד סיירת מטכ"ל. עלינו על מרצדסים של הפלנגות, והגענו לג'וניה, שם אכלנו ארוחות בוקר דשנה, ואז עלינו על ג'יפים, שהפלנגות קיבלו מצה"ל אותם, ונענו לכיוון ההר סנין, לגובה עצום במקומות, והגענו כמעט עד המוצבים הסורים, צפינו עליהם, וחזרנו חזרה. בשלב הזה, כבר זה היה שלב מתקדם יותר, ואז אמרתי, וואלה, אני חייב לעשות איזשהו מחווה לאבא שלי. אבא שלי, כפי שסיפרתי, היה בלבנון בצבא הבריטי, והוא ביירות, ג'וניה, כל המקומות האלה, שטורה, בחמדון, אלה דברים מהסיפורים שלו שאני זוכר אותם. ואז אמרתי לו, אבא, בוא, אני מגיע לך מחר בבוקר עם ג'יפ, אני מביא לך מדים. אבא שלי כבר היה בן 75, ונכנסתי אותו לג'יפ, נכנסנו ללבנון, לצור, עשיתי סיבוב בצור, אחרי זה המשכנו לצידון, ומשם הגענו לביירות. וכשאת מגיעה לביירות, אז הגעתי, כפי שסיפרתי, היה לי גדוד של בית ספר לצליחה שישב בביירות. והבאתי אותו אל הגדוד, ושם באותו רגע, כשהבאתי אותו, אז היה שם סגן כהנר, בדיוק הגיע לביקור גם. ואז אני נורא פחדתי, ואני מכניס את אבא שלי, אזרח לשם. ושאל אותי סגן כהנר, מי זה? אמרתי לו, זה אבא שלי. וסיפרתי לו, אבא שלי בצבא הבריטי, ופה שמחתי סגן כהנר לא אמר מילה. ומבחינתי, ואחרי זה המשכנו לאזור כמעט עד בחמדון, בעבדי בחמדון, זה סיור לאבא שלי לא נורמלי שם, ומבחינתי זה המחווה שעד היום הוא בטח כבר לא יכול לזכור אותו, אבל אני זוכר אותו. היטב. כן, היטב. אז ההתרגשות שלו גם לראות אותי שם עם האנשים שלי בביירות ובכלל. טוב, בזה בעצם נגמרה מלחמת לבנון וחזרתי לאגד, ואז כל מיני אירועים שקשורים ולא קשורים. אירוע אחד שאני זוכר אותו 35 שנה לצה"ל, שאז החליט הרמטכ"ל מוישה וחצי לעשות אירוע שנקרא 100 שנות גבורה. ואז הביאו לשם את כל האנשים שיש להם איזשהו נתח בשנים כמו את אריק שרון שייצג את נושא המרדפים של ה-101, צ'יץ' את המלחמה במלחמת ההתשה, גנדי את המלחמה בבקעה, האחות של פיינברג מהנילי וזה, קיצור קהלני על זה, ואותי כנציג הצליחה. ונקראנו אחד זה, קיבלנו תשורה יש יוצא עד היום, מהרמטכ"ל, וצוינתי כי אני עמיקה מנורון, מייצג את נושא הצליחה, והרגשתי שאני הולך על בוענות על האצבעות, הרגליים, וכמי אני ליד כל אושיות המדינה שהיו באותו אירוע. מה עוד אספר? טוב, לקראת, בואו נראה אם שכחתי איזה משהו חשוב. כן, כשהייתי קצין הנדסה של אוגדה 36, אז היו לי שני או כמה מקרים שאמרתי, חייבים כוח מיוחד בשבילהם. אחד המקרים היה, ואני לא אכנס לפרטים, שסיירת מטכ"ל היו מגיעים והיו נכנסים פנימה לכיוון לסוריה, ואני הייתי צריך לפתוח להם מעברים בתוך זאת המוקשים של כוחותינו ולהכניס אותם פנימה.
אורי סגי לא שמח על גדוד ההנדסה האוגדתי, הפיקודי, 605 היה שם, ואמר לי, עמיקה, אתה עם האנשים שלך, תבצע את זה. ואני כסגן אלוף בשבתות, נכנס שם ופותח להם מעברים לאנשי סיירת מטכ"ל. וזהו, זה היה כמה פעמים שעשיתי את זה. דבר נוסף, יש ברמת הגולן תל שנקרא תל שיבן, ומתחתו הקימו יישוב בשם שעל. ועל התל למעלה רצו לשים את בריכת המים ליישוב. והיה צריך להוריד צינור מים מהבריכה למטה אל היישוב. אבל סביב התל היה שדה מוקשים סורי ישן. וצריך היה לפנות מעבר לצינור מים בשדה הזה. ובחיל הנדסה לא היה כוח, אלא פלוגה אחת, פלוגת מילואים, שמפקד בשם אביגדור מקיבוץ, אחד הקיבוצים, ועם הכוח שלו, והביאו לי אותו שיבצע את המשימה. והוא ביצע את המשימה בצורה הטובה ביותר. יותר מאוחר לצערי אביגדור באחת המשימות הדומות, כבר לא אצלי, לשמחתי, עלה על מוקש, כלומר אחד האנשים שהוא עלה על מוקש, ואביגדור היה ליד, ואיבד את שתי העיניים. אבל כלקח משני האירועים האלה של פתיחת המעברים בזאת מוקשים ופתיחת המעבר במקושה, כשהייתי מפקד נגד שיחה, באתי באיזשהו דיון אצל הכהנר ואמרתי לו, תשמע, חייבים שבחיל הנדסה יהיה כוח שיהיה מסוגל לעשות מבצעים מיוחדים. ואז עלה רעיון להקים סיירת. עכשיו, איפה מקימים את הסיירת? ואז אני מיד התנדבתי ואמרתי, אצלי. עכשיו, למה אצלי? אמרתי, כי אצלי יש את החבר'ה הכי טובים. יש לי במדור סירות גומי אצלי, הוא בנוי מנפלי סיירת מטכ"ל, מנפלי טייס, מנפלי שייטת. אמנם הם נפלים, אבל הם חבר'ה מצוינים. ואז אמרתי לכהנר, אלה אנשים שאיתם אפשר להקים את הזה. והיה לי חבר כאן ביישוב בשם מוקי בצר, איש סיירת מטכ"ל שהיה. והלכתי אליו ואמרתי למוקי, בוא, אני רוצה שנבנה ביחד, תבנה בשבילי אימון חיר לחבר'ה האלה. את אימון המים אני יודע לבנות להם, את אימון ההנדסה יש בעד 14 שיכולים לאמן אותם. ובנינו תוכנית אימונים, ואימנו אותם ובנינו את הצוות הראשון של סיירת יעל, והיום ידוע. היום סיירת יעל זה חלק מיהלום, ויחידה מאוד, סיירת מאוד חשובה בצה"ל. לקראת סיום התפקיד שלי כמפקד האגד, הייתה הנסיגה בלבנון, ממקום מסוים, אחורה קצת בתוך לבנון, עד רכס אבופור, רכס עליתר, קו חדש בתוך זה. והיה צריך לבנות שם מוצבים ורמפות טנקים ודרכים. וקיבלתי משימה, ממש בסוף התפקיד שלי, בחודש האחרון שלי, קיבלתי משימה לבצע את הדבר הזה ככוח הנדסה. באותו זמן היו הרבה מאוד, כל רכב שהיה נע, זה היה חשש של פיגועים, של מכוניות תופת, והיה קשה מאוד להניע כוחות בתוך דרום לבנון, אבל ביצענו את המשימה הזאת מהר מאוד, את ההיערכות בקו החדש, והקמנו מוצבים מאבופור דרך דלת ומוצבים נוספים, שכולם מכירים את השמות שלהם, את הסיפורים בתוך לבנון על המוצבים האלה. וזהו, וסיימתי את תפקידי, ואז יצאתי לשנת לימודים באוניברסיטה, וכשחזרתי משנת הלימודים, אז כבר הייתי, אמרתי אני צריך עוד תפקיד אחד, כי הייתי כבר כמעט בין 40, כי ב-40 יוצאים לפנסיה, ואני לא מתכוונתי להמשיך הלאה בצבא, ועשיתי עוד תפקיד אחד כקצין הנדסה של פיקוד דרום. ולא חשבתי שבסופו של דבר התפקיד הזה יקבל נפח שקיבל. תפקיד של קצין הנדסה, להיות אחראי על הנגב, כי אז כבר יצאנו מסיני, כשהגבול היה הגבול המצרי מצד אחד, והגבול הירדני של הערבה מצד שני,
והיה צריך לטפל בשני הגבולות האלה שלא היו גבולות יותר מדי חמים. אבל תוך כדי תפקיד פרצה האינתיפאדה הראשונה, ואז קיבלנו הרבה מאוד משימות של טיפול בפיצוץ מבנים והריסת מבנים בתוך רצועת עזה, והקמת הכלא על שפת הים בעזה, וכל מיני משימות, וזה הכניס הרבה מאוד עניין לקראת סיום תפקידי ולקראת סיום שלי בצבא. והשתחררתי. בכיף. ואמרת כבר ילדים והכל בסדר. ועוסק בחריטה. אני, כן, לאחר מכן התחילו להקים בארץ את הטלוויזיה בכבלים, ואני מוניתי להקים את הטלוויזיה בכבלים בצפון הארץ, באזור הגליל ובאזור, לאחר מכן גם באזור הקריות, ובנינו שם תשתית גדולה מאוד של פריסת סיבים אופטיים בכל השטח הזה, ושידורים ושני מוקדי שידור, וזו הייתה תקופה של 11 שנים מאוד מאתגרת. והיום, כפי שכאן נאמר, יש לי הובי מעניין של חריטה בעץ, ואני נהנה בו. ונכדים, ילדים, כן. עכשיו פרק הלקחים, גם הלקחים המקצועיים וגם אפשר לקחים אישיים. תראה, בדיעבד אני יודע שלפחות במלחמת יום כיפור עשינו דבר יוצא מן הכלל, שלא תוכנן ולא חשב אף אחד שגדוד התמסכים בסופו של דבר, שהוא היה אחרון מבין אמצעי הצליחה שצריך להגיע למים, יהיה בסופו של דבר זה שבלעדיו לא ניתן היה להמשיך או לבצע את צליחת התעלה. וזה מבחינתי מאוד מאוד הלך איתי לאורך החיים. ועד היום אנחנו אנשי גדוד התמסכים נפגשים הרבה מאוד ומציינים את הזה ושומרים על קשר. יש לי לקחים שגם חלקם יישמתי בתפקידיי הבאים אחרי המלחמה, אחרי הצליחה בבית הספר לצליחה, אבל כמה דברים עוד פעם, אני לא יודע אם זה לקח או אולי כן לקח, שלא יכול להיות שמפקדים ברמה הגבוהה שצריכים להחליט החלטות מאוד קרדינליות, לא יכירו את הכוחות ואת האמצעים שבאמצעותם ניתן לבצע את המשימות. וכפי שסיפרתי, הדברים אמורים בעיקר לגבי גדוד התמסכים, שמבחינתי הגדוד הזה היה צריך להיות ראש החנית של הצליחה. ובתפיסה של המפקדים הבכירים בחיל הנדסה ובצבא, הוא קיבל עדיפות אחרונה. והמזל היה שהסיטואציה הביאה אותו באמת להיות בראש. הלקח הנוסף זה מינוי מפקדים. אני לא אכנס לשמות ולא אכנס לדברים, אבל לפחות בחלק גדול ממפקדים שאני הכרתי בצליחה, שהגיעו לעמוד תחת אש, לא מילאו את תפקידם כנדרש. וחלק גדול מהמפקדים לא הוכשרו כמו שצריך, כי בחיל הנדסה, חיל הנדסה עסק במיקוש, בחבלה, בגידור, אבל נושא הצליחה היה נטע זר בחיל הנדסה. וכשהביאו קצינים בכירים בחיל הנדסה והצניחו אותם ליחידות, בלי שהם עשו הסבה מסודרת, כפי שאנחנו מכירים בחיל השריון, אז הקצין לא כשיר לפקד על היחידה הזאת. כמה שהוא יהיה קצין טוב, אבל בלי ידע, גדוד תמסכים היה גדוד מאוד מאוד טכני. התמסך היה מסובך לפחות כמו הטנק. וההחזקה שלו והטיפול שלו דרש ידע וניסיון רב. ולא יכול להיות שקצין שיבוא, קצין בכיר ברמת מג"ד, שיבוא בלי הידע הזה לפקד על גדוד כזה. לקחים נוספים, שוב לקחים של חוסר ידע
כמו נושא השקת הדוברות, שאני כשהייתי מפקד בית הספר לצליחה מיד אמרתי הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה להכניס את הידע הזה לאנשי הדוברות, כמו שינוי תפיסה בנושא גשר הגילים, לא גרירה של גשר שלם, אלא גרירה של קטעים של גשר עם מחברים מיוחדים, שניתן יהיה לחבר אותם קרוב יותר לנקודת ההשקה, ועוד כל מיני לקחים שחלקם יישמנו, חלקם נמצאים בספר שלי, שאני מקווה שבחיל הנדסה אלה שקראו אותו, ולשמחתי בשלב מסוים הספר הזה חולק לצוערים שסיימו קורסי קציני הנדסה, ואני חושב שיש הרבה מה ללמוד ממנו בכל מיני תחומים, החל מתחום המקצועי ודרך התחום הפיקודי, ובתחום של לקיחת אחריות ובתחום של התנדבות לבצע משימות. ואני, בלי להצטנע יותר מדי, אני חושב שאפשר ללמוד מהספר הזה ומשלבים שעברתי במשך שירותי, די הרבה דברים שקצין צעיר וקצין בכלל יכול לקחת דוגמאות וללמוד וליישם אותם במסגרת שירותו. יש לי שאלה אחת לגבי הסוויץ' שעשית מחייל שלא התלהב מהצבא ופתאום נכנסת לתפקיד כל רמ"ח עבריך ובהתלהבות גדולה כמו שאתה מתאר פה. יש לך הסבר לעניין הזה? יש לי הסבר מצוין. הסבר באמת שבאתי לגדוד 605, באתי שוב בשביל להעביר את השירות ולהצטחר, ואז הגעתי למדור דוברות. ועליתי על הדוברות, ושעתי על הדוברות, ראיתי איזה כיף לשוט על דוברה, בשמש, בים, כיף לא נורמלי. זה מצד אחד. מצד שני, זה לקחת לבנים, כמו לגו, ולבנות דוברה, וליצור יש בעין, וליצור משהו שאתה לוקח על גבות טנק, ולהשיט אותו, ולהיות משמעותי. אלה דברים שהכניסו בי הרבה מאוד מוטיבציה, ודבר נוסף, זה הגיבוי מהמפקדים ונתינת יד חופשית. המפקדים שלי, ובעיקר מפקד הגדוד אבי זוהר, נתן לי יד חופשית ויכולת לבצע. אני יכול רק לספר דוגמה אחת מאוד. מכיוון שרוב הציוד שלנו הוא ציוד די מאולתר, וכל פעם עלו רעיונות חדשים, ואצלי ואצל האנשים שלי קיבלתי יכולת להגיע למסגריות במפרץ, ואפילו בלי 1007, 1007 זה היה מין טופס כזה שאתה היה צריכים לחתום עליו מיליון אנשים כדי שאתה תוכל לבצע איזושהי פעולה אזרחית. בלי 1007 ללכת לשוורצמן, מסגריית שוורצמן, למסגריית מישל, לבוא עם איזשהו שרטוט ידני ולהגיד להם תעשו לי את זה כאב טיפוס, לקחת ולבדוק את זה ולחזור אליהם ולהגיד להם תשנו לי פה, תשנו לי שם, וליצור ממש יש מאין. יצירת יש מאין שהייתה כמעט נחלת רוב השירות שלי, נכניסה בי המון מוטיבציה, ואני רוצה לומר לקצינים שמקבלים את הפריבילגיה הזאת של יצירת יש מאין, שזאת הפריבילגיה שיקחו אותה בשתי ידיים והכי טובה שיכולה להיות. כפי שכתבתי באחד הספרים שלי, שאני מאוד מקנא מאוד באלוהים, בכך שכמו שהוא יצר יש מאין, גם לי התאפשר ליצור יש מאין במדור הדוברות. למרות שאני אתאיסט מושבע. עכשיו, לקחים שהשפיעו עליך, בעיקר המלחמה הקשה, מלחמת יום כיפור, על החיים בכלל, אם יש? אני הזכרתי, הלקחים הם שאתה לא יכול לבוא ליחידה מקצועית בלי להיות מקצוען. אני מדבר יותר על לקחים אזרחיים, כאילו, איך זה השפיע על החיים שלך, אם השפיע, או שאתה אומר, העבודה היא... כן, בוודאי שזה ישפיע. נתח שקודם כל של 22 שנות שירות, ונתח של כל כך הרבה אירועים, כשבמוקד היו לי השתתפתי ב4 מלחמות, בכל מלחמה השתתפתי כחייל קרבי או כמפקד קרבי במקום הכי משפיע, ואני חושב שהדברים האלה מלווים אותי כל החיים, והקשר עם המפקדים והחיילים נשמר עד היום, והוא חלק מההוויה שלי. לא הזכרת קשר עם משפחות שכולות.
כשסיימנו את מלחמת יום כיפור, במסגרת אגד הצליחה הוקמה עמותה של משפחות החללים, של יחידות הצליחה. ולכל משפחה הוצמד קצין שליווה אותם, ועשינו אירועים של ילדי של הילדים, של החללים, ועשינו להם ימי נופש, ובכל הלוויה, או לא הלוויה, אלא התכנסות בבתי קברות, אז ליד כל קבר היה עומד לפחות קצין אחד שהיה אחראי על המשפחה, וקצינים נוספים שהגיעו. ויותר מאוחר, כשאוחדה העמותה הזאת של אגד הצליחה, אוחדה עם עמותה של חיל הנדסה, ועד היום חיל הנדסה שולח לכל קבר נציג שיעבוד ליד הקבר. אוקיי, תודה רבה, בעיקר היה מעניין מאוד. ומי שיראה ויצפה יפיק את הלקחים הנכונים. תודה רבה. תודה.